איפה שמואל הצדיק פה? שמואל היקר והחביב, שמשמח אותך שבעזרת השם זכות של השיעור הזה תעמוד לך לתיקון הברית השלם. שתזכה בעזרת השם להגדיל תורה ולהאדיר. זו זכות גדולה ביותר לארגן שיעור תורה לשמירת הברית, במיוחד לקהילה הגרוזינית שלנו, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. זה זמן מאוד מאוד ידוע בעם ישראל, זמן שמאוד מסוגל לחזור בתשובה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה שהימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים נקראים עשרת ימי תשובה. זה זמן שאומר הרמב״ם, כתוב דרשו אדוני במצאו כראו ביותו קרוב. כלומר, אם בן אדם רוצה כל השנה לבוא, לחזור בתשובה, להתקרב לדרך האמת, לעשות איזה שינוי מהותי בחיים שלו, להתחיל איזה דף חדש בחיים שלו, אז כל השנה כולה זה קצת יותר קשה. אבל יש זמן מסוגל מיוחד ביותר, שאם אדם תופס את המומנט הזה הנכון, הוא יכול, אומר הרמב״ם, לעלות ברגע אחד מאפלה לאור גדול. תמיד מורנו ורבנו אומר, שזה משל למה הדבר דומה? לאדם שרוצה לעלות לקומה 100. יש לו שתי אופציות. או ללכת למעלית, ללחוץ בכפתור, להיכנס ולעלות, או פשוט מאוד לעלות במדרגות. האם יש דבר כזה? אני זוכר שהיה לי דבר כזה בפנמה. הייתי בפנמה סיטי, התארחתי בשבת אצל אחד מהנציגים של ארגון בפנמה סיטי, עומר ישראל, שמזכה אותו לזיווג ארגון השנה. צדיק יסוד עולם, מזכה הרבים, ממש, הוא וכל משפחת זרן ישראל מזכים אלפים של יהודים בכל לדין אמריקה בספר שהוצאנו בספרדית, והרבה הרבה יהודים, ברוך השם, חזרו בתשובה מהספר הזה בספרדית. ויום אחד התארחתי שם בשבת בשכונה שנקראת פונטה פסיפיק. יש שם גיהנום ימינה, שמאלה אתה הולך לכף הקנה, וזה כל הפריצות שם והשם מרחם. בקיצור, הוא אמר לי, הרב, איפה תישן? אמרתי לו, מלון, קרוב. אז הוא לקח לי שם מלון טראמפ, ליד הבית שלו. אמרתי לו, איזה קומה אתה לוקח? הוא אומר לי, קומה ראשונה. אמרתי לו, יופי, ברוך השם. ככה בשבת, אתה יודע. זה לא מעלית שבת עכשיו פה, נאות אשקלון, אתה נכנס, מעלית עולה. זה מעלית של הגויים. וגם לבוא ולקבל כביכול את היתר שגוי יבוא ויעשה לנו את זה וניכנס איתו, זה לא פשוט. אתה יודע, זה מי שרוצה קומבינות, אז הוא מחפש את הקומבינות. צריך להיות ממש יותר לפי ההלכה בשביל לעלות במעלית של שבת עם גוי, יש בזה דברים מסוימים. לא כל אחד יבוא ויכול לעשות את הדבר הזה. בקיצור, הייתי שם השבת, סיימנו ארוחה אחרי התפילה, אחרי הכל, אני בא לעלות במדרגות, בר מינה, לא עליכם. אני עולה קומה ועוד קומה ועוד קומה, רק של החניות. אתה יודע, עד שמגיע ללובי, זה רק כאילו חניות של רכבים. אני אומר לך, ג'ינג'י, עליתי 30 קומות. 30 קומות עד שהגעתי ללובי. אמרתי, טוב, אני כולי כבר מאי, מזיע, השם ישמור. אמרתי, טוב, לפחות הגעתי בלובי, הגעתי כבר לקומה הראשונה. אמרתי לו, שם, בקבלה, אמרתי לו, סקיוז מי, איפה זה קומה ראשונה? אומר לי, יש לך עוד 7 קומות לעלות. אמרתי לו, הימח שמכם, מה עשיתם לי בשבת? צער בשבת קודש, השם מרחם ישמור ויציל. בקיצור, עליתי שם קרוב ל-40 קומות, קומה ראשונה. אמרתי לו, תגידו, קומה 47, לא קומה ראשונה, זה שקר. השם מרחם. בכל אופן, מי שרוצה לעלות שם במלון הזה לקומה 47, שזה קומה ראשונה שם, כן? יש לו שתי אופציות, או במדרגות האלו, לא עליכם, שלא תדעו מזה, או במעלית. או לא לבוא בשבת בשבת. או לא לבוא בשבת, זה גם את הטובה, יפה ג'ינג'י. בקיצור, אתה עכשיו עולה במעלית, הופ, רגע, אחד אתה יוצא לשם. או במדרגות, זה סבל, זה ממש קשה מאוד, זה רק 47, לא 100. ככה זה אומר הרב בתקופות של החיים של האדם. יש בן אדם בתקופה של החיים שלו יכול ברגע אחד לצאת, ברגע אחד מאפלה לאור גדול. וזה אומר הרמב״ם עשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא מוריד את השכינה שלו לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא מחפש את הלבבות של עם ישראל. הוא רוצה לראות מי מחפש אותי, מי רוצה אותי, מי אוהב אותי באמת, מי מחפש את דרך האמת. כשאדם מחפש את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יש לו כל כך הרבה אופציות, כל כך הרבה כלים מכלים משונים בדור שלנו, לבוא ולתת לבן אדם את האור בחיים שלו, שיקבל כזה אור שידע באמת מה התכלית שלו בתור יהודי. וזה רבותיי אומר רבנו יונה בספר שערי תשובה. אומר רבנו יונה, כשיבוא האדם לשמוע את החכם,
ויקבל בליבו כל מה שיגיד החכם בשם רבותינו כמובן, אומר רבנו יונה, יכול לצאת ברגע אחד מאפלה לאור גדול בחיים שלו. ולכן רבותיי, אדם חכם, מה עושה? מנצל את הימים האלו, 10 הימים האלו, שכבר התחילו בראש השנה, 10 ימי תשובה, לנצל אותם למקפצה רוחנית בחיים שלו. כי אם בן אדם בעצם לא מנצל את החיים שלו הרוחניים, מה נשאל הבן אדם באמת? אתם יודעים כמה אנשים כבר אני מסתובב בעולם, בארץ, קרוב לאיזה 15 שנה. אתה רואה, אנשים יש להם כסף, אנשים מיליארדרים, אנשים מיליונרים. אין להם את השמחה האמיתית באמת. בן אדם יכול להיות לו הכל. אם אין לו את הרוחניות, אין לו כלום. הוא גורנישט, הוא ריק. הוא לא שווה כלום. למה? כי המנוע הרוחני שלו בתור יהודי, זה לא זה. אתה מבין? זה לא זה. זה לא משהו באמת, זה לא מה שהנשמה שלו באמת. בן אדם יהודי, יש לו חלקים משונים, מסוימים, בכל איבר ואיבר, שוכל לו משהו מהחלקים הרוחניים האלו. שבן אדם לא מחובר למה שהוא באמת, אז המנוע מתקלקל. מה ההבדל בין גוי לבין יהודי? הרמב״ם כותב בספר מורה נבוכים, לגוי יש נפש, ליהודי יש נפש, רוח ונשמה. במילים פשוטות, בואו נסביר לכם, זה כמו עכשיו מייבח, S660, טורבו וכל התוספות שיש, זה זה. נפש, רוח, נשמה, זה 3 טורבו, זה לא טווין טורבו, אתה מבין? ככה הנשמה יהודית מורכבת. גוי יש לו נפש. מה זה נפש? נפש. חלק אחד. ליהודי יש נפש, רוח, נשמה, בן אדם מגיע ביום שבת, אין פה רד יוסף, נפתח לו התיאבון. איפה התיאבון? אומרת הגמרא מסכת ביצה, נכנס באדם נשמה יתרה. תביא בן אדם שיוכל 3 סעודות ביום ראשון, ביום שני, הוא יקיא את הנשמה שלו. למה? קשה. ביום שבת יש לאדם נשמה יתרה. אז רואים פה שכל המערכת הרוחנית של האדם היהודי עובדת לפי חלקים מסוימים. מה קורה לבן אדם שהוא בעצם לא מגיע לתכלית שלו בעולם הזה בתור יהודי? הנשמה נקרעת. שמעתי פעם מרבי שלמה, הוא אמר בישיבה, אז זה אומרים, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. מה הכוונה? יש באדם חלק רוחני וחלק גשמי. החלק הגשמי זה התאוות של הגוף הזה. התאוות של הגוף הזה רוצות את העולם הזה, רוצות ליהנות מהעולם הזה, אבל הם רוצים אך ורק את העולם הזה. הם לא רוצים שום דבר אחר. מה שמעניין אותם זה דבר אחד. איך אנחנו אוכלים, שותים, כי אולי מחר נמות. כמו שכתוב בנביא, אכול שתה, כי אולי מחר תמות. זה היצר הרע של האדם. אדם כל היום רץ ורץ ורץ, תאכל, תשתה, תהנה, אולי מחר תמות. לכאורה, היצר הרע אומר טענה, כביכול שהיא איכשהו הגיונית. אבל בן אדם יהודי לא מרגיש ככה. הבן אדם יהודי ככל שהוא אוכל ושותה ובולע ובולס ואוכל, הנשמה שלו מרגישה רקנות. למה? כי הגוף הולך למקום אחד. והנשמה, מה היא רוצה? רוחניות. בן אדם עכשיו הלך לשתות בלילה, הלך לאיזה מסיבה, אוקיי? הולך למסיבה. או שותה, אוכל, הכל, אין שום בעיה. גם בבסלי היום מוציא אנשים עם בקבוקי ערק שלא נגמרים אצלו שם. בסדר. גם בבסלי היום משקה את הערק הזה. הערק זה יותר קשה מביסקי, לא יודע. אני שותה ערק בקוס אחד, פעם אחת הייתי במירון, שתיתי קוס ערק, התעוררתי, אמרתי, איפה אנחנו? באשדוד כבר. קוס ערק אחד, אתה מבין? אז גם אצל הצדיקים עושים בהילולה, שותים, מתחברים לקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אבל הכל במצווה. אבל בן אדם שלא עושה את זה במצווה, שותה, אוכל, אוכל, מה קורה לו בבוקר, איך הוא קם? הוא מקיד הנשמה שלו. למה? כי הנשמה שלו לא שמחה באמת. אבל לכאורה, בלילה מה הוא הרגיש? הוא הרגיש באוויר, נכון? הוא מרגיש מעופף, הוא הלך למסיבה שנקראת הלילה הלבן, היא רק לילה הלבן, אבל הבוקר זה הבוקר השחור, השם ישמור. איך יכול להיות שהלילה הלבן יהיה בוקר שחור? למה? כי זה לא החלק שלך. זה לא הנשמה שלך היהודית. זה לא מה שהיא רוצה באמת, זה לא התכלס שלה, אתה מבין? אם הנשמה באמת הייתה מקבלת את זה, אז הייתה נהנית מזה. כי מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. אם הדבר שעשית בלילה היה טוב באמת, זה מצווה, נכון? מה המצווה עושה? גוררת מצווה. מה המצוות עושית? פיקודי אדוני ישרים משמחי לב. כשאדם עושה פיקודי השם, את מצוות השם, הלב שלו צריך להיות שמח. כשאדם עושה משהו בחיים שלו והלב שלו לא שמח, כי הוא לא עשה מצווה, הוא עשה עבירה. זה כל ההבדל. וככה בודקים רבותיי איך האדם בנשמה היהודית שלו, אם הוא מחובר להקדוש ברוך הוא או לא. ובעשרת ימי תשובה, יש סוג של התעוררות רוחנית מלמעלה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עכשיו נמצא פה איתכם.
בואו, תחפשו את האמת. תנסו לחזור בתשובה. ראיתי ברחובות, באיזה עיר, אני חושב, בית שמש, תולים מודעות. איזה ארגון יחזיר בתשובה מעל כמה? 250,000 איש. כבר יחזיר אנשים בתשובה מעל 250,000 איש. אמרתי, להחזיר בתשובה מעל 250,000 איש זה הרבה, לא? השתבח שמו. אז אמרתי לאליהו הצדיק שלנו שקודם כל ירשום שהשידור חי, הנושא של השיעור זה נקרא, מה זה תשובה בכלל? מה זה לחזור בתשובה? אנשים היום חושבים לחזור בתשובה, זה כיפה ציצית, זהו, אני חזרתי בתשובה. כאן תיקון הכללי והוא קופץ ורוק את זה. זה לחזור בתשובה. לא באמת. זה נקרא לחזור בתשובה. בשביל לדעת איך לחזור בתשובה, זה כמו בן אדם שעכשיו רוצה ללכת לאיזה מקום שהוא לא מכיר בניו יורק, נגיד מברוקלין, לאיזה רחוב במנהטן. האם פעם אחת נסעתי שם, היה לי שם שידוך, נסעתי עם האוטו, הגעתי ממנהטן לברוקלין ופספסתי את הגשר. חזרתי בחזרה למנהטן. למה? לא היה לי את ה... איך זה נקרא? Waze. GPS. זאת אומרת שאם בן אדם נוסע בלי GPS, מה קורה לו? יכול להגיע עד למקום שהוא צריך להגיע, ומה קורה לו? חוזר בחזרה. למה? כי אין לו Waze, אין לו GPS. ככה זה רבותיי, בן אדם שמנסה לחזור בתשובה באמת, בעשרת ימי תשובה שזה הזמן, בלי מה? בלי התורה הקדושה. בשביל לחזור בתשובה צריך את התורה הקדושה. התורה אומר הרבי מלובביץ' מלשון הוראה. התורה בעצם נותנת לך הוראה איך לחזור בתשובה. יש הלכה אחת ברמב״ם, בהלכות תשובה פרק ב', שהוא מסביר מה זה בכלל לחזור בתשובה. אם בן אדם לא עושה לפי מה שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה, הוא לא חוזר בתשובה. היום הכל חיצוני, הכל שטחי. החזרנו 250,000 איש בתשובה. מה זה החזרתם בתשובה? לפי הספר, לפי התורה, לפי מה שהרמב״ם מרבותינו, הנשר הגדול, מרבותינו הראשונים, מה שהוא כותב, הם עשו מה שכתוב ברמב״ם, מה זה לחזור בתשובה? אז כל אדם יכול להגיד, ההגדרה שלי לחזור בתשובה זה א', ב', ג'. מה שאני רואה היום עם אנשים שאני מדבר, שאם שבוע שעבר דיברתי ביום שבת עם בן אדם, איזשהו, שאמרתי לך, דיברתי איתו והוא אומר, אני חושב, הכי חשוב זה שבת, טהרת המשפחה ועוד דבר, מה יש? ברית מילה. כל השאר, זה כבר תוספת. זאת אומרת שבדור שלנו, אנשים קובעים את היהדות ואת הצורת חיים לפי התורה, לפי מה? לפי מה שנוח להם. מבין? עכשיו אני כותב ספר חדש, הוצאתי אותו, קרוב ל-400 עמודים, זה ספר שנקרא שוט למען החי וראי. זה שאלות שאנשים שאלו אותי באינטרנט, באפליקציה, במדיה, ברשת החברתית. זה הכי מרגש לקרוא שאלות שאנשים לא דתיים שואלים אותך שאלה, והם נמצאים בסיטואציה לא נעימה בכל מה שקשור לשמירת הברית, שזה הניסיון של הדור שלנו, שמירת הברית. אחד מהם כותב, איש הייטק, הוא כותב ככה, אני נשוי פלוס שתי ילדים, ואני דתי. לאחרונה יש לי יצר הרע גדול ביותר, אני נכשל בעבודה שאני נמצא בה, לפעמים פתאום נופל על היצר הרע, ומה אני עושה? נכנס ורואה סרטי זימה ותועבה במחשב, באינטרנט, השם ירח. אז אני כתבתי לו שם תשובה, או, שלום עליכם, צדיק, ברוכים הבאים. אחיך גם הגיע? אתה, ברוך השם. אמרתי לו, מהמילים שלך, שאתה כותב בשאלה, ניכר שמה, שההגדרה שלך בתור יהודי, מה זה? דתי. מה זה דתי, שרון? מה ההגדרה של דתי? אתה יכול להגיד לי, מה זה דתי? מה ההגדרה של דתי היום? יש היום כמה מחלקות, אני מבין. יש חרדי, יש מסורתי, יש מסור אי, מסור בי, לאומי, דתי-לאומי, יש... הציוני. בקיצור, 10 מחלקות, אם לא יותר. יש גם את הקוקו הזה, נטורי קרתא, אלו שרוצים לשרוף את כולם. הם יכולים, הם זורקים פה דינמיט ושורפים את כולם, השם ישמור. טוב. כמה מחלקות יש בדת? לא מבין. מה, התורה זה 10 תורות? משה רבנו אמר, אוקיי, קבוצה מספר 1, חרדים. הבאתי לכם את התורה, בואו תשמעו. התורה שלכם אומרת, א', ב', ג', ד', ה'. טוב, הלאה, נקסט. מחלקה ב', דתי-לאומי, להיכנס. משה רבנו, מה אני אגיד לכם? משה ישבילי היה כנראה אזולאי, כנראה היה 10 משה רבנו. אשתי תמיד אומרת שגם משה רבנו היה מרוקאי, לא יודע למה, אבל
כנראה היא אוהבת את המ... היינו צריך רבי יהודה בן אילאי, אומרת, הנה רבי יהודה אזולאי. אמרתי לה, מה אזולאי? זה רבי יהודה בר אילאי. כל עדה רוצה את הזה שלה. אבל רבותיי, התורה היא אחת. אין 10 תורות, אין 10 פלוגות, אין דבר כזה באמת. זה המצאה של הדור הזה. זה המצאה של הדור הזה, זה הכל שטויות, אין דבר כזה. זה בלוף. מאיפה הבלוף הזה בא? מהמשפט המפורסם. אתה מכיר את המשפט הזה? איש איש באמונתו יחיה. כל אחד תן לו לעשות מה שהוא טוב לו, מה שנוח לו, מה שהוא מאמין. מאיפה אתה מביא את הפסוק הזה? זה כתוב בתורה. איפה? לא זוכר. אז בוא נגיד לך איפה זה כתוב. כתוב בחבקוק הנביא, וצדיק באמונתו יחיה. אתה בא ואומר, תשמע, זה לא מתאים לי הפסוק הזה. ואני עושה פה דילית, מוחק את הצדיק ושם איש איש. שתיים, לא איש. איש איש, זה שתיים. למה אתה שם איש איש ולא צדיק? כי אני רוצה שהתורה תתאים אותה למה שהתאוות שלי רוצות. לא מה שהתורה רוצה. וזה רבותיי הגדרה של הדור שלנו. הדור הזה השם ירחם, ישמור ויציל. הוא כזה מבולבל שהתנאים לפני 2000 שנה, לפני 2000 שנה, מישל, אמרו, כשיבוא הדור של המשיח, ייטיב ולא יחמינה. לא רוצים להיות בדור הזה. פחדו להיות בדור האחרון. למה? אומרת הגמרא מסכת סוטה בפרק עגלה ערופה, פרק האחרון, שבימות המשיח האמת תהיה נעדרת. לא נעדרת, וואו. נעדרת עם עין. חסרה. רשי כותב, מה זה האמת תהיה נעדרת? אומר רשי, הולכת לעדרים עדרים. כשיש עדרים, איך הם הולכים? פלוגות. תראה מה זה הכוח של התנאים. התנאים ראו כבר לפני 2000 שנה מה יהיה בדור האחרון. הולך להיות הרבה הרבה עדרים. כל אחד מה צועק? האמת אצלי. האמת איתי. זה מה שאומרים רבותיי, בדור האחרון האמת תהיה נהדרת. הולכת לעדרים עדרים. זה מגדיר שהתשובה שלו, מה זה תשובה בשבילו? שהוא כל היום קופץ, רוקד ושמח. זה ההגדרה שלו, מניח תפילין, זה, עולם הבא כבר. למה? הגמרא אומרת ככה. כל בן אדם מביא לעצמו כל מיני ראיות ודברים ופסוקים והוכחות ופירושים בשביל מה? איש איש באמונתו יחיה. זה רבותיי, הבלבול בדור הזה. עכשיו מה הבעיה? יש לנו גם נופח ספיר ויעלום של התקשורת. מה התקשורת עושה? התקשורת באה, לוקחת איזה סעיר אחד לעזאזל, חרדי אחד שהשם ישמור ויציל איך הוא נראה, החרדי הזה עשה איזה עבירה שלא תעשה, ותפסו אותו וצילמו אותו והעלו את זה בתקשורת. מה כולם אומרים עכשיו? תגיד לי שרון. כל החרדים ככה. כל היום 98% כל האנשים שלא שומרים תורה ומצוות, אונסים, גונבים, רוצחים, זה לא אומרים. למה? לא, חרדי. נכון. אדם שהוא בעצם חרדי, אז יותר מצפים ממנו. למה? כי הוא דוגמה כביכול. אז זה חילול השם. אבל מה זה ההגדרה של חרדי היום? חרדי, בן אדם יכול ללכת עם זה, איך זה נקרא? גלגל הצלה הזה על הראש, עם שערות, מבצבצות. איך קוראים לו? בואו, מקבעת זה של הליטאים, איך זה נקרא? זה עם השערות. שטריימל, שטריימל. בחיי הוא נראה כמו אדמור מלובביץ'. אשתו? כמו דוגמנית מפריז, השם ישמור. חרדי. איזה חרדי זה? פקיעלה, זה חרדי זה. הוא אומר רבי אליהו הכהן בספר שבר מוסר, זה לא חרדי, זה חסר. זה לא נקרא חרדי. חרדי זה מה התורה אומרת, לעשות. אז אתה נראה כמו אדמור מלובביץ' ואשתך פרוצה. אז אתה חרדי, על מי אתה עובד? אשתך כל היום מחטיאה את הרבים בפה שלה. לא, הרבי, הרב, איזה רבי, מה רבי? מה שהרבנים דיברו, זה דיברו על ליפה. הליפה. אם תשים ליפה על הראש, זה פאה. מי מסתכל על ליפה עכשיו? זה הפאות שהיה מותר. כל פוסקי האשכנזים, גדולי האשכנזים, מה הם דיברו? איזה פאה היה מותר? ליפות. היום, איזה זה? השיער שלה זה כמו של כבשה לעומת הפאה. הפאה מגונדרת, עוברת 3 טיפולים ביום. מה זה? אוטו לא מקבל כזה טיפול. מה היא עושה? מחטיאה את הרבים. הנה, גם החתולים מתחזקים פה. זה החתולים של אשקלון. זה מסוכנים. בקיצור, רבותיי, זה בשבילו... תמיד אני אומר, החתולים של אשקלון, עבריינים. ביום, בלילה, אין להם חוזן. אין להם בושה. שתיים בלילה, מיהו, מיהו. סקרנים. סקרנים, כן. היא אמרה לו, בוא, תיקח אותי לאכול. אני בשיעור תורה, את לא שומעת, תעזבי אותי.
רבותיי, אבל הבן אדם הזה עם השטריימל, האדמור הזה, מה הוא חושב? שהוא כולו אמת, נכון? אבל אשתו מחדיאה את הרבים, אז איפה האמת פה? אותו דבר, אישה שמה על הראש פס, פס של קישוט. זה כיסוי ראש. איזה כיסוי ראש? כיסוי ראש פירושו את דבר, לחסות את הראש. מה, הראש שלך זה רק, נו, 5 סנטים? איפה 40 סנטים? זה לא ראש? איפה הוא הלך? נעלם הראש הזה? זה אבטיח. אה, זה ראש אבטיח. מצופה, אתה אומר. נו, מה זה זה? זה שקר. מה עם גרביונים? מה עם צניעות? רבותיי, כל אחד לוקח את התורה ועושה אותה מה שהיא רוצה. כל אחד עושה את התורה כפי התאווה שלו. איש איש במונותו יחיה. וזה הבלבול בדור האחרון שלנו. ולכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון, אור של העולם. לפני 2000 שנה אומר רבי שמעון, רק מי שיהיה לו לב יוכל לחזור בתשובה. רק מי שיהיה לו לב. ומי יהיה לו לב? הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. לפני בו יום אדוני הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. צריך מישהו, רבותיי, שיעשה פה סדר בכל הבלבולציה בדור הזה, ורק אליהו הנביא יכול לעשות את זה. ולכן הנביא אומר, מלאכי, נוכל לכם, שולח לכם את אליהו הנביא וישיב לבבות. למה? כי הלבבות הסתומים, אטומים, חתומים, בלומים ועקומים. כל אחד מפרש התורה כפי מה שהוא רוצה. אבל אם האדם רוצה את האמת באמת, מי שבא לפה לשיעור וגם שומע בשידור חי, ילמד רם במלכות תשובה. תמיד אני אומר לכל מי שמתקשר, כל מי ששואל, היה איזה אחד די-ג'יי בפורום באר שבע. נתנאל קוראים לו, נתנאל אמר. היה לו איזה להקה. הצדיק הזה הייתי בחתונה שלו, בירושלים, בבנייני האומה. אני מגיע לחתונה עם הצלם, כל מי שמתחתן דרך הארגון, אני מביא צלם, צלם אותו, תראה, תעשה לו לפני ואחרי. כמו בשיפוצים שעושים אותו לפני, אחרי. אני מגיע, אני אמרתי לו, בוא נה, זה לא המקום, זה לא החתונה. אני אומר, מה פתאום, זה הוא. אני אומר לך, זה לא הוא, אני זוכר אותו, הוא היה אצלי פה בשיעור באשקלון, עשינו הילולה לבבמי בברניה, זה לא הוא. הוא בודק, זה הוא. אני מגיע, רבותיי, מה זה, זקן, שכינה, כולו נוצץ, כמו השמש בצהריים. אמרתי, השתבח שמו, תראה מה זה, איך בן אדם השתנה. הבחור הזה, ברוך השם, התחתן בקדושה או בתארה. הוא התקשר אל היום אחד, אומר לי, בישיבה כוכב יעקב, באיפה ששם, ליד ירושלים. הוא אמר לי, הרב, מה אני, קשה לי ללמוד גמרא. בשביל ההתחלה, זה קשה לו, לא כל אחד יכול ללמוד גמרא. מה אני אלמד? אמרתי לו, תלמד רמב"ם, הלכות תשובה, רמב"ם, הלכות דעות, רמב"ם, הלכות יסודי התורה. הרמב"ם, מה הגדולה של הרמב"ם הייתה? שהוא היה במילים קצרות, במשפטים קצרים, מכניס לך חוכמה נפלאה, חוכמה מרובה. למה? תן לו אחד מה. תן לו מים, מים, תן לו מים. תן לו, אמץ. כשאדם שומע את הרמב״ם בהלכות תשובה, מדע, יסודות התורה, האדם רבותיי יכול לקבל חוכמה, בינה ודעת, וברגע אחד לחזור בתשובה. מתי? כשהמוח של האדם יהיה פתוח לשמוע. מי שבא לשמוע שיעור תורה, הוא מחפש את האמת. בוודאי שהוא רוצה לחזור בתשובה. מאדם שלא היה מחפש את האמת, הוא היה בא לשמוע שמואל? לא היה בא לשמוע, נכון? מאדם שבא לשמוע שיעור תורה, מה זה אומר? זה אומר שהוא מחפש את האמת. אז קודם כל צריך לדעת, מה זה תשובה? איך עוזרים בתשובה? הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה פרק ב', תשמעו מה זה תשובה. איזה היא תשובה גמורה? כך כותב הרמב״ם. כתבתי פה בסוגריים, מה זה איזה היא תשובה גמורה? הרי איך אדם לומד? איך יודעים אם אדם לומד? איך יודעים אם אדם הוא למדן או לא למדן? אדם יכול ללמוד את הפשט, נכון? לומד את ההלכות, לומד את הגמרה, לא קורא את זה, פשט וזהו, שלום. ואדם חכם לא לומד ככה. ואדם חכם לומד את הסוגיה, הוא מפרק אותה לארבע חלקים. ואם צריך גם 15 מפרשים הוא לומד את הגמרא. למה? כל מילה ומילה מדוקדקת. כמו אדם שבא עושה חוזה, הוא לא מרפרף, נכון? הוא קורא, איך אומרים? כל סעיף, כל כוכב הוא קורא. למה? הוא רוצה לראות שהכל כמו שצריך. גם כשאדם בא לומד תורה, הוא צריך לדעת מה כתוב. כשהרמב״ם כתב הלכה, תבינו, כל התורה, תורה, נביאים, כתובים, הכל, כל התורה, כל הפוסקים עברו לו בראש והוא כתב. כי אומרים על הרמב״ם שהוא כתב את ההלכות, השכינה הייתה יורדת וכותבת את ההלכה. ממשה ועד משה לא קם כמשה. מי זה היה? רבנו הרמב״ם. רבי משה בר מימון. קודש קודשים. אומר הרמב״ם, איזה היא תשובה גמורה.
זאת אומרת, הרמב״ם כבר אומר לך מההתחלה בהלכה שלו, יש תשובה שהיא לא גמורה. זאת אומרת, יש תשובה שהיא חלקית. זה לא תשובה אמיתית. יש תשובה שהיא חלקית, רבותיי. יש תשובה שמענם חושב שהוא חזר בתשובה, הוא לא חזר בתשובה. זה נקרא תשובה חלקית. אבל הרמב״ם אומר, איזה היא תשובה גמורה? תשמעו, זה שבא לידו דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשות, הוא פירש ולא עשה מפני התשובה. לא מהירה ולא מכישלון כוח. זאת אומרת, אדם עשה איזה עבירה מסוימת, עכשיו הזדמן לו עוד הפעם העבירה הזאת לעשות אותה, והוא פרש ממנה. מה זאת אומרת? הוא אומר, אני לא עושה את העבירה. למה אתה לא עושה את העבירה? השם ירחם, או כיסא גלגלים, או בלי רגליים, או בלי ידיים. לא שהוא לא עושה את העבירה, כי הוא חוזר בתשובה. למה? אין לו אפשרות לעשות. בטח שהוא לא יעשה. איך הוא יעשה את העבירה אם אין לו אפשרות לעשות? תבין? לא, אומר הרמב״ם, לא מהירה. לא, אני עשיתי עבירה אתמול, שמה, קיבלתי בראש. לא. אלא מפני התשובה. חוזר בתשובה לאבא שבשמיים, באמת. כיצד? הרמב״ם עכשיו נותן לנו דוגמה איך חוזרים בתשובה. ומעניין למה הרמב״ם נקט את הדוגמה הזאת. תשמעו, הרי שבא אלישה בעבירה, הוא לאחר זמן התייחד עמה, והוא עומד באהבתו בה ובכוחו ובגופו. ובמדינה שעבר בה, הוא פירש ולא עבר, זהו בעל תשובה גמורה. הוא שאומר שלמה המלך, וסחור את בורך בימי בחורותיך. קודם כל, בשביל לחזור בתשובה, אתה צריך לדעת שבעצם כל דבר שהיית חוטא בו, וזה מזומן אליך, ואתה הפסקת לחטוא בו, זה נקרא תשובה. לא מפני עירה, לא מפני שאין לך כוח, אלא בגלל שאתה חוזר בתשובה לאבא שבשמיים באמת. נטו, אתה ובורא עולם, אתה אוהב את השם? אתה אומר, השם, זהו, מספיק. אכלתי, שתיתי, הכל, טעמתי מהכל, אני אוהב אותך, אבא. אני רוצה לחזור בתשובה. ויש בידו אפשרות לחזור בתשובה. בוא ניקח דוגמה קטנה. האדם עכשיו יש לו את האייפון, האדם יש לו את המחשב, כן? ועכשיו הוא רוצה לחזור בתשובה. שם ירחם, אנשים כותבים לי שיש להם כזה יצר הרע, כזה תאוות הניוף. לפעמים עושים 8 פעם זרע לבטלה ביום. ביום! אני תמיד רציתי להגיד להם, מה אתם אוכלים? פרים? שברים? מה אתם אוכלים? כל 8 פעם. זה עבודה זרה, שם ירחם, בדור שלנו. אתם לא יודעים רבותיי איזה אימיילים ושאלות כותבים לי באתר האינטרנט, באפליקציה. סדום והמורה, השם ירחם, זה חרדים נראה לי לידים. אתם לא מבינים. הדור שלנו במצב פקקת, על הפנים. מבחינה של יסוד היהדות, שזה שמירת ברית קודש, רחמנא ליצלן. איפה הגענו? עכשיו בן אדם יש לו את האופציה, אומר, וואלה, אני רוצה לחזור בתשובה. עכשיו, יש בידו לחטוא במכשיר הזה, לראות סרטי זימה, סרטי תועבה, לראות בשידור חי, שידור מת, שידור חלקי, השם ירחם. מה שהוא לא רוצה, יש לו. ועכשיו הוא אומר, בורא עולם עכשיו לכבודך, אני לא עושה את זה. זה נקרא בעל תשובה גמור. אותו דבר בן אדם חס ושלום היה הולך עם אישה אסורה. בן אדם חס ושלום הולך עם גויה. בן אדם הולך עם אשת איש. בן אדם הולך עם אישה נידה. אחד מהדברים החמורים ביותר שאנחנו צועקים וזועקים, זה אסור ללכת עם גויה. גויה זה הקו האדום בחיים של האדם היהודי. גויה היא הורסת לאדם את כל החיים שלו. בן אדם שהיה צריך להצליח בחיים שלו, בכל דבר, בעניין ברוחניות שלו, וגם בגשמיות, שידע, גויה, השם מרחם. זה הדבר שהכי הורס לאדם את החיים שלו. כמה אנשים אני מכיר אישית, בארץ ובחול, אנחנו מסתובבים קרוב ב-13 שנה בכל העולם. הוצאנו ספרים, ברוך השם, ב4 שפות. כמה אנשים שמעתי, סיפורים אמיתיים. ברגע שנוגרו בדבר הזה, עניין של זמן עד שלוקחים את הבן אדם, ובום, מרסקים אותו. מרסקים אותו את החיים שלו. למה? כי גויה זה דבר שהכי שנוי אל הקדוש ברוך הוא. יש 3 דברים אנחנו יודעים, גם שהיינו קטנים למדנו את זה. שזה יהרג ועל יעבור. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כל יהודי יודע את זה. יש דברים שמכעיסים את הקדוש ברוך הוא. וברגע שמתקרבים לאש, מה קורה לאדם שמתקרב לאש, מישל? יכול? שרף. באדם חכם מה הוא עושה? הוא מתרחק מהאש. אדם, מה זה חכם? אין חכם כבעל? לפעמים בעולם לא צריך להיות חכם כבעל ניסיון על הגוף שלו, זה טיפש כבר. פעם שאל אותי איזה מלמד תלמוד תורה, אומר לי, מה ההבדל בין חכם לנבון? אמרתי לו, שאלה טובה, מה ההבדל? הוא אומר לי, הנבון לא נכנס לצרה שהחכם נכנס ויצא ממנה. חכם יודע לצאת מהבעיה. נבון, מה זה בן אדם נבון? לא נכנס בכלל לבעיה. על מי נאמר נבון? פרעה אמר על מי? על יוסף. אין איש נבון וחכם כמוך. נבון וגם חכם.
זה היה יוסף. איך אדם זוכה לדבר הזה? ידי שמירת הברית. כי יוסף, כל מה שהוא זכה במצרים, שכל העולם בא אליו, ואכל ממנו, וקיבל את כל השפע והפרנסה וההצלחה, מאיפה זה בא? מיוסף. מה עשה יוסף במצרים? יוסף היה במה? בזימת הארץ. שם היה ממתת שערי תומה, יוסף בן 17 שנה. בא איזה אחד, אחת גויה, אמרה לאיזה אחד מהמוראים, מה אתם מספרים בתורה שלכם שיוסף היה במצרים ולא חטא עם נשים? איך? אש בנאורת ולא ידלק. היא אמרה לו, ראית פעם אש עם קוצים שמתחבר ביחד? זה לא ידלק, אין דבר כזה. ילד בן 17 במצרים, מזימת הארץ, הוא לא יחטא, אין דבר, לא מאמינה. יוסף שבר את כל התאווה של פגם הברית. כל תאוות הניוף, שמר על עצמו. מה קרה ליוסף רבותיי? יוסף שליט על כל הארץ. כשאדם שומר על הברית, אומר זוהר הקדוש, הוא זוכה למלוכה. הוא זוכה למלכות. לפעמים בן אדם יש לו מזל בחיים שלו. באים לו, מביאים לו איזה פטנט, מביאים לו איזה הצעה. בן אדם, תדעו לכם, יכול ברגע אחד להיות עשיר מופלג. מביאים לו את זה. איך הוא זוכה בזה? אם יש לו סייעתא דשמיא. איך האדם זוכה לסייעתא דשמיא? כשאדם מתחיל לחזור בתשובה על אבום גם הברית. ולכן הרמב״ם, רבותיי, מה הוא אומר? כיצד? בעל אישה בעבירה. שאלנו, למה הרמב״ם בהלכות תשובה מכל התורה, מכל ההלכות, גם החמורות ביותר, כמו עבודה זרה, כמו שפיכות דמים. מה הרמב״ם כותב בהלכות תשובה? איזה תשובה אומר הרמב״ם? דווקא הוא לוקח את התאווה של אנשים. דווקא יצר הרע של אישה. תאוות פגם הברית. למה הרמב״ם רבותיי לא כותב הלכות אחרות? אתה בא להכיל להגיד, כיצד? הרי שלא היה מניח תפילין כל יום, נכון? ומי שלא מניח תפילין זה הוא מבטל במצווה, דאורייתא. נכון? או האדם היה, הרי שהיה גונב כל יום, מה הוא היה עובר על איסור אחד מעשרת הדיברות, נכון? מה כתוב בתורה? לא תגנוב. הרי שהיה רוצח כל יום, השם ישמור, מאיפה אני יודע מה? כל אחד לפי הגלגול שלו, היצר הרע שלו. ועכשיו יש לו יצר הרע, ללכת בלילה, לקחת גלגלים, לקחת לא יודע מה, והוא חוזר בתשובה, זה בעל תשובה, נכון? הרמב״ם לא. הרמב״ם בוחר, רבותיי, דווקא את מה? את היצר הרע של פגם הברית. למה? למה זה? השתבח שמו לעד. ראינו בספר ליקוטי מוהר"ן, של רבי נחמן מברסלב. זה מה שאמרנו בהרצאה שבוע שעבר בכרמיאל, למה כולם נוסעים לרבי נחמן? עד אליהם ישראלים לא פריירים. אם ישראלי הולך לאיזה מקום מסוים, יש לו איזה אינטרס. מה האינטרס עכשיו לנסוע לאוקראינה ושלוש שעות לקפוץ באוטו עם הרמפות שלהם? הוא מחפש קיצור דרך. איך הוא פותר בעיות, איך הוא מצמיח ישועות, זורע צדקו, איך? מה הוא צריך לעשות? הוא צריך אוברול. מה הוא צריך? הוא צריך תיקון הברית. למה? כי פגם הברית סותם לו את כל הפרנסה, את ההצלחה, את השלום בית. הפגם הברית סותם לו את כל החיים שלו. הנשמה שלו אומרת משהו פה לא בסדר. במערכת. אני צריך איזה מישהו שיחליף לי את הגיר שם. איפה הוא הולך רבותיי? הוא הולך לרבי נחמן. רבי נחמן הבטיח, כל מי שקורא תיקון הכללי, התהפך ימינה, שמאלה, אפשוך אותו מהפאות, ומה אני אעשה? אציל אותו. למה? כי הוא זכה לקבל את המתנה הזאת של תיקון הכללי. תיקון הכללי זה תיקון הברית. למה זה נקרא תיקון הכללי? יש תיקון חלקי? מה זה תיקון הכללי, שרון? הברית נקרא כל. לכן שבבוקר אתה מתפלל מה אתה עושה בתפילה, ויברך דוד, ואתה מושל בכל. מה שמים? 5 פרוטות. למה אדם שם שם דווקא 5 פרוטות? כי הכל זה היסוד, זה הברית. כשאדם מתקן את הברית, הוא מתקן את הכל. הכל מתוקן אצלו. הכל מתוקן. לכן זה קרה תיקון הכללי. למה זה תיקון הכללי? כי זה מתקן את הכל, רבותיי. אומר רבי נחמן מברסלב, שהזוהר הקדוש אומר, שעיקר השם יצר הרע, מושג של שם יצר הרע, זה לקרא לגלות הרעיות. כלומר, יש בניין אב. כשלומדים גמרא, כשלומדים סוגיה, יש 13 שיטות ללמוד. 13 דרכים ללמוד את הגמרא. אחד מהם זה בניין אב. מה זה בניין אב? בניין אב זה אתה לומד משהו אחד, זה האבא לכל הסוגיות בגמרא. אותו דבר אומר רבי נחמן, כשאנחנו באים לבוא וללמוד מה זה היצר הרע. מי זה האבא של היצר הרע? האבא של היצר הרע, אומר רבי נחמן בשם הזוהר הקדוש, מה זה? אבון פגם הברית. אבון זרע לבטלה, משכבי ביאה אסורים. כל מה שקשור לאבון פגם הברית, תדע לך, זה האבא של היצר הרע. בן אדם אומרים לו, יש לך יצר הרע, פירושו של דבר, אבון פגם הברית. זה האבא של היצר הרע. והיום בדור שלנו באבונות הרבים,
90% אם לא יותר, חוטים באברום גם הברית. אנשים כל היום, רבותיי, שקועים בזימה ובתואבה. רחמנה נצלן, רוב הסיבוב של החיים שלנו סביב דבר אחד. אצל הגברים, יצר הרע של פגם הברית, כל היום הולכת ללכת לחטוא. אצל הבנות, הולכות ערומות. דברים שלא היו לפני 20 שנה, שהיה קצת בושה בין הכבוד, בין האבא לילד, אתה יודע, אם יש איזה משהו לא צנוע, ואבא שלך יושב לידך, מה אתה עושה? אם היה טלוויזיה, מה היית עושה? שם ידיים, לא? היום איזה, פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון, תפתח. איזה ערוץ אתה רוצה? איזה מחלקה בגיהנום אתה רוצה? תפתח, יש הוט. למה זה הוט? הוט למטה אחרי זה, זה הוט שמה, שם ערכים גיהנום. יש גם יס, מה אתה רוצה? יס, חופשי. יצחק אומר, בוא, תבוא. יש גם יס, יש הכל. רבותיי, ה-20 שנה האלו, מה שקרה בדור שלנו, זה דבר שלא היה מעולם. היה לנו קצת בושה, היה לנו קצת כבוד, היה לנו קצת, איך אומרים, קצת מסורת ליהדות שלנו בעבר. גם אני זוכר סבא שלי עליו השלום. זה דוגמה של אנשים אצילי נפש, אנשים מהדור הקודם. אנשים עם פשטות, אדם ואדם, גם אם הוא לא היה חרדי. יש את התפילות, יש את הזה, יש דברים שלמדנו את זה, היום זה נעלם. היום בעוונות הרבים, כל כך הרבה יצר רע וחזק היום, שאין לך זמן אפילו לחשוב, מה אתה, מי אתה, למה באת לעולם הזה, מה התכלית שלך בתור יהודי, לאכול, לשתות, לבנות, כסף, זה... זה לא התכלית. זה לא התכלית שלך בתור יהודי. הדבר הראשון שבן אדם צריך לעשות כל לילה לפני שהוא הולך לישון, לעשות חשבון נפש. בידך הפקיד רוחי. אומר הרמח"ל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. זה חסיד. אתה יודע מה זה יסוד החסידות? שיתברר ויתאמת אצל האדם מהי חובתו בעולמו. למה באת לעולם הזה בתור יהודי? לאכול, לשתות, לעשות את החיים שלך וזה עוד לגמור את החיים? זה החובה שלך בתור יהודי באמת, נו באמת. אתה הולך אחרי 120 שנה לשמיים, מה עשית? תשמע, אני הייתי מתכנת באיזה מקום ו... נו, מה עוד? משהו, חבל על הזמן. כמה תורה למדת? כמה תפילות התפללת? מה אומרים ביום הקבורה של בן אדם? רבותיי, הבן אדם הזה היה מתכנת ב-HP, הוא המציא את זה, רבותיי, אדם ביום המוות, רבותיי, לא אומרים לו, לא מתכנת ולא בטיח. תורה, מצוות ומעשים טובים. זה מה שנזכר לבן אדם. אותו דבר, רבותיי, עכשיו, ראש השנה, 10 ימי תשובה ויום הכיפורים. מה בשמיים מסתכלים מה עשית? חזרת בתשובה, חיפשת את האמת, חיפשת להכיר את האמת. הנה, עכשיו אתה מקבל עכשיו בשידור חי. בשיעור אתה מקבל מה? הצעה אחת שיכולה לשנות לך את כל החיים, כל תפיסת החיים שלך. מה היא תלויה? באבון פגם הברית. רבותיי, בשביל לחזור בתשובה באמת, האדם צריך להתחיל לשמור על הברית. אדם שלא מתחיל לשמור על הברית, המוח שלו, הווי-פיי שלו, לא, אין קליטה. זה בלי קליטה, זה כמו אדם יש לו מכשיר טלפון, נכון? X, מה הכי חדש? X, נכון? אייפון X. אבל הוא לא מחובר, אין לו קליטה. מה הוא יכול לעשות עם הטלפון הזה? לשחק איתו. אפליקציות, משחקים, והוא צריך לחכות לאיזה מקום שיש קליטה של אינטרנט. לעמוד באיזה מקום, להתקע. מה זה החיבור שלנו? החיבור שלנו, רבותיי, זה ברית הקודש. מה המצווה הראשונה שיהודי עושה שהוא בא לעולם? איזה מצווה? נו, ג'ינג'י, מה המצווה הראשונה? ברית מילה. למה? שאני יכול לנו תפילין, שאני יודע מה הבעיה. יעשו תפילין לתינוק. אני יודע מה. שעשו משהו. למה ברית? ואיזה ברית? סכן, בן 8 ימים, עוד לא בא לעולם, מה עושים לו? חותכים אותו. למה ככה לעשות? חיים שיגדל, משהו, הרדמה. חביבי, אתה רוצה להיות יהודי? ברית. אומר הרמב״ם, תביא אותו במקווה, תעשה לו מה שאתה רוצה. במקווה הארי, במקווה שמעיה ואבטדון, בלי ברית, זה לא יהודי. מה אתה עושה בברית? בברית אתה חותך את העורלה. למה אתה חותך את העורלה? בשביל מה? אומר הזוהר הקדוש שביום הברית מילה, מה עושים? מכינים קערה מלאה באפר, נכון? חול. אחרי שהמוהל פורע את העורלה, מה הוא עושה? הוא לוקח את העורלה ושם אותה איפה? בקערה של האפר. למה עושים את זה? אומר הזוהר הקדוש, רבי אלעזר פעם שאל את אבא שלו, רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו, אבא, למה ביום הברית מילה לוקחים את העורלה ושמים אותה בכלי מלא אפר? למה עושים את הדבר הזה? אמר לו, בני,
פעם אחת שאלתי את אליהו הנביא, זכור לו טוב את השאלה שלך. ואמר לי, תדע לך, שהנחש זה השטן, זה יצר הרע. וכתוב על הנחש, ונחש אפר לחמו. הקדוש ברוך הוא קילל את הנחש, נכון? מה הוא אמר לו? כל מה שאתה תאכל תרגיש טעם של חול. מה הטעם של הנחש? מה האוכל שלו? חול! אומר רבי שמעון בר יוחאי שאליהו הנביא אמר לו, מי בת זוגו של הנחש? העורלה. העורלה היא זאת שגורמת את התאווה של הניוף, לילי. היא גורמת לפגם הברית בעולם, והיא גורמת יללות בעולם. ולכן שחז ושלום יש מידת הדין, מה הדבר הראשון ששומעים? את לילי. מי זאת לילי? כל מה שקשור ליללות, ווי ווי ווי, הזקות, ווי, זה לילי, רק אשקלוני קצת. יש לילי במנתן, אבל יש לילי גם באשקלון. היא עושה יללות בעולם, למה? היא אומרת, אני החטאתי פה 15,000 איש, אני רוצה לפרוע. יש פה עכשיו באוויר חס ושלום 50,000 נשמות שתלויים באוויר מזרע לבטלה. אני רוצה מה שמגיע לי. ויש איזה עכשיו מחלוקת בשמיים, יום הדין, ראש השנה, מחלוקת. לא, הם לא ידעו, לא עשו בכוונה, כן בכוונה, פרפא, יש שם בית דין של מעלה. מה קראנו בתפילה בראש השנה? ועל מדינות יאמר, איזה לחרב, איזה לשלום, איזה לשלווה, מה קורה בסוריה? ראש השנה. הכל רבותיי, ראש השנה ויום כיפור. אז לילי הזאת, אומר הזוהר הקדוש, היא נמצאת בעורלה. ביום הברית מילה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יהודי, נכון? כן. אתה רוצה לעשות איתי הסכם? מה זה ברית? הסכם. אתה רוצה להיות איתי? תוריד את לילי. אתה לא יכול להיות יהודי עם לילי. מה אתה עושה דבר ראשון? מוריד את העורלה. עכשיו, היא רעבה גם. תראה מה זה לילי. גם כשאתה הורג אותה, מוציא אותה, היא רעבה עדיין. מתה, רוצה לאכול. מה צריך להביא לה? מה שבעלה אוכל. מה בעלה אוכל הנחש? חול. נחש אפר לחמו, תביא לה גם חול. ואז מה עושים? שמים את הדבר הזה בתוך החול. הייתה איזה אחת, השם ירחם, לא הביאה ילדים 10 שנים. היא אמרה, השם ירחם, אולי זה סגולה להביא ילדים. מה לעשות? לבלוע את העורלה. לא עליכם, לא עלינו, בר מינה. נבלע את העורלה, תוך כמה חודשים קיבלה שיתוק בגזע המוח, נפטרה לעולמה. מי בולע את לילי, השם ישמור? זה משוגע עושה דבר כזה. אבל זה רבותיי הסיבה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות יהודי? דבר ראשון, ברית מילה. עכשיו, מה זה הברית? אנשים חושבים מה זה ברית? אני עשיתי ברית. אני שואל אנשים בארץ, בעולם, מה עם הברית שלך? הוא חושב, אני משוגע. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, מה עם הברית? איפה אני יודע מה הברית? עשיתי ברית, שהייתי בן 8 ימים. אמרתי לו, תשקוע, אני לא שאלתי אותך אם עשית ברית. אני שאלתי אותך, מה עם הברית שלך? אני חושב, המועל עשה לי טוב. רבותיי, זה, הבורות הזה, השם מרחם, שולטת בנו בעוונות הרבים מחוסר הידיעה. הקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו לא ידענו את זה. הקדוש ברוך הוא יודע, בגלל זה העולם הזה נשאר עדיין פה. עוד לא התפוצץ, עוד לא נעלם. כי אתם יודעים, ברגע שיהיה חס שלום איזה טיפה התחממות, כן? אומר התלמיד של הרמח"ל, מלחמת גוג ומגוג, והגאון מווילנה אמר שכל מלחמת גוג ומגוג תהיה 7 דקות בדיוק. גוג ומגוג. 7 דקות! והסתיים הסיפור. פעם מלחמה, חודשים, שנים. אותה לחיצת כפתור אחת, לכל אחד יש את המזוודה שלו הניידת. כפתור האדם, בבום. אתה רואה, כל העולם מתחיל להיות פה, איך אומרים, כימי. 7 דקות, אומר הגאון מווילנה. אנחנו לא רוצים את המלחמה הזאת, אנחנו רוצים הכל דרכיה דרכי נועם, מכון יתיבותיה, שלום, אנחנו רוצים טוב, לא רוצים ריבונו של... הקדוש ברוך הוא יודע שיש לנו יצר הרע, אז הוא נותן לנו עוד צ'אנס, ועוד צ'אנס, ועוד צ'אנס, תחזרו בתשובה. אבל איך חוזרים בתשובה? צריך לדעת קודם כל, מה הברית שלך? אנשים אומרים לי, עשיתי ברית מילה, אמרתי לו, לא שאלתי אותך אם עשית ברית מילה. שאלתי אותך אם אתה שומר על ההסכם שלך עם בורא עולם. מה זאת אומרת? יש הלכה בשולחן ערוך. הלכה, אתה יודע, זה לא חסידות, נכון? יש פשט, רמז, דרש וסוד, פרדס. פשט זה הלכה. הלכה אתה לא יכול לקמבן איתה. יש דברים שזה לחסידים, לאנשים מחמירים, לא כל בן אדם יכול לעשות דברים שכל בן אדם עושה. צדיק או חסיד, לא כל בן אדם הוא במדרגה הזאת הרוחנית, אוקיי? אבל הלכה בשולחן ערוך, מרן כותב בסימן כ"ג, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה. ואומר מרן השולחן ערוך, ועבירה זו
חמורה מכל העבירות שבתורה. ומי שעושה עבירה זו, עליו נאמר, ידיכם דמים עליהו וכאילו הרג את הנפש. פירושו של דבר, רוצח. את מי הוא רוצח? את הבנים שלו, את הילדים שלו. בן אדם שיש לו טיפה אמונה בקדוש ברוך הוא, בתורה הקדושה, כשהוא קורא את ההלכה הזאת, אומר משהו פה לא מובן. כולם חותים בזה, נו, אז מה אם כולם חותים בזה? אם כולם יקפצו מכל בו שלום, גם אתה תקפוץ? לא, למה? זה מה שאמרתי אתמול לאיזה אחד בעבודה שלו. אמרתי לו, תוריד את האפליקציה, אמר לי, אני לא, לא יודע אם אני אצליח לשמור על הברית. אבל אתה תגיד, אתה עובד? כן. קשה לך לעבוד? כן. למה אתה עובד אז? אני חייב. למה אתה חייב לעבוד? כי אני חייב להתקיים. אמרתי לו, והרוחניות שלך, הנשמה שלך, זה אתה לא חייב? הוא אומר לי, בואי, אתה צדק, אני מוריד את האפליקציה. מוריד, למה? אנשים רדומים. הוא אומר, מראה בשולחן ערוך, העבירה הכי קשה ביהדות זה לא לעשות זרע לבטלה. מה קורה כשיהודי רבותיי חס ושלום שוכב עם גויה ולא חוזר מתשובה? ואברהם אבינו יושב על פתח האוהל כחום היום, אומרת הגמרא, לעתיד לבוא אברהם אבינו יושב על פתחה של גיהנום. כל מי שהוא ראה שעשה ברית מילה מוציא אותו מגיהנום לגן עדן. אבל עשה עבירות, חטאים, מדיל ויעבור. למה? זה מי שלנו, עשה ברית מילה. אומרת הגמרא, חוץ מבן אדם אחד, שאברהם אבינו לא מזהה אותו. אומרת הגמרא, מי זה הבן אדם הזה? מי ששכב עם גויה ולא חזר בתשובה. אומרת הגמרא, אברהם אבינו לא מכיר אותו. למה? אומר אריזל הקדוש בשער הליקוטים, כשיהודי עושה ברית מילה, מה מתקיים בו? אם האדם מרים שתי ידיים, זה עוד שין, נכון? בספר תורה, איך השין נראית? יש לך קו אחד, נכון? זה שפיץ, עומד, שין. אם אדם מוריד יד אחת, זה עוד דלת. הכתף יוצאת, בסוד וישא אהרון את כפיו, זה דלת. איפה היוד? ביום הברית מילה, אומר רבנו ארי, שהמוהל חותך את העולם, מי יוצא? היוד. ואז מה קורה לך? שדאי. באותו רגע, בצל שדאי התלונן. נכנס לבריתו של אברהם, אבינו. מה זה בריתו של אברהם, אבינו רבותיי? עם ישראל זה ימין. הגויים זה שמאל. לכן אומר רבנו ארי, אסור לערבב שתי אצבעות של ימין ושמאל. שאדם, חס ושלום, עושה ככה, הוא מוריד על עצמו דינים. למה? כי הוא מערבב ימין ושמאל. אי אפשר לערבב חסדים וגבורות, זה לא עובד. אסור. חוץ מליל שבת, שמה אנחנו עושים בקידוש? שופכים שלוש טיפות של מים. למה? כי היין זה אדום. אנחנו רוצים להמתיק אותו. מה אנחנו עושים? שופכים שלוש טיפות של מים. למה? כי מה זה מים? מים זה חסד. אז אנחנו רוצים להמתיק את הדינים, אז אנחנו בליל שבת, בגלל שזה שבת קודש ואין דינים, אפילו הרשעים בגיהנום יש להם מנוחה, שמים שלוש טיפות של מים. מה קורה שבן אדם יהודי לוקח את הברית שלו יוד, הוא מכניס אותו בגויה? אומר רבנו ארי, היא לוקחת לו את היוד, מה נשאר לו? שין? דלת. שד. אברהם אבינו אומר, ג'וני, שמאלה. אברהם אבינו, אבא שלי, איזה שמאלה? אני לא ג'וני, אני יוסף. אמרנו אותו, איזה יוסף אתה, תגיד לי. היית עם ג'ינה וג'ונה וסבטלנה ולא יודע אם היית. לאיך לא תיקנת את הברית שלך? אני לא ידעתי. די, מה זה לא ידעת? אתה לא ידעת שהברית מילה שלך שעשית בגיל 8 ימים, הדבר הראשון, זה הסכם עם הקדוש ברוך הוא בורא עולם, לא להכניס את האיבר הזה לכל אחת? את זה לא ידעת רב. השם ירחם שמו ויציל. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, תשמור על ברית הקודש. הייתי ביום ראש השנה באיזה בכנסת, בא הדרשן, עשה דרשה. היום רבותיי, אנחנו נדבר איך עושים תשובה. אמרתי, זה מעניין עכשיו. רב אומר, איך עושים תשובה? לא רק סיפורים. בן אדם שלא היה מניח תפילין, יתחיל להניח תפילין. בן אדם שהיה מחלל שבת, יתחיל לשמור שבת. ואז הוא, קבלה אחת, ראש השנה שלו, כל השנה שלו תהיה טובה. אמרתי, רגע, פה, למה הוא לא ממשיך? הרי שבת זה ראשי תיבות, מה האות הראשונה, מישל? שבת, בית, מה זה? ברית, והאות האחרונה, מה זה? תף? תפילין. מה המכנה המשותף של כולם, שלושתם? אותי, בני, לביניכם, וקשרתם לאות על ידיך. יום שבת זה אות. ברית מה זה גם? אות. איפה הברית נמצא? הברית נמצא באמצע. למה? כי זה היסוד. השבת והתפילין, כולם על מה הם עומדים? על היסוד, על הברית. היום בעוונות הרבים רבותיי, השקר הוא כזה גדול,
שבמקום להגיד לאנשים את האמת, הם מפחדים שאם יגידו את האמת, יברחו להם מההרצאות, מהדרשות. הוא בא לתפילה והוא אומר, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שזה איסור דאורייתא. זה לא חסידות. בן אדם הולך ברחוב, מסתכל, חז ושלום על בחורו, מסתכל. הוא מתכוון ליהנות, הוא עובר על איסור דאורייתא. כמו שכתוב, לא תרצח, לא תגנב, לא תחמוד, לא... רבותיי, אי אפשר למחוק תורה. התורה היא אומרת. והוא אומר את זה כל יום פעמיים באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מה הוא אומר? לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה אדם אומר לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? צריך להיות הפוך. העין רואה, הלב חומד, וכלי מעשה גומרים, נכון? מה קודם כל? העין רואה, אחרי זה הלב חומד. איך צריך להגיד בתפילה? הפוך. לא תתורו אחרי עיניכם ואחרי לבבכם. קודם כל העין רואה, אחרי זה המוח מאבד והלב חומד. אומר האלשיך הקדוש, בתפילה אנחנו אומרים הפוך. לא תתורו אחרי עיניכם ואחרי לבבכם, לא. אנחנו אומרים לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אומר האלשיך הקדוש, אתה הולך ברחוב, או אתה נמצא בעבודה, לא משנה מה. ועכשיו עוברת בחורה, ואתה הסתכלת עליה, אתה עברת על איסור דאורייתא או לא? לא. מה זאת אומרת, הסתכלת, ראית בחורה. בחורה עכשיו, מה אני אעשה? אני אשים כסדה, אני אכנס בה עם הכסדה, מה אני אעשה? אני ארוג אותה? אי אפשר. עוברת, מה נעשה? זה לא ראייה שעברת על איסור דאורייתא. למה? כי זה ראייה של העין. בחורה עברה, לא הסתכלתי עליה. אבל שאתה יודע שעכשיו הולכת פה איזה אחת עם טיטולים, בלי בגדים, ואתה אומר, יש פה עכשיו בחורה. אני אסתכל עליה. מאיפה זה בא לך כבר? מהלב. זאת אומרת, התאווה שלך להסתכל עליה מאיפה היא באה? מחמדת הלב. על זה אתה נדבר לסור דאורייתא. לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זה העיקר האיסור שלך. וכשבן אדם הולך ברחוב, אומר בעל טהרת הקודש, מלא פריצות. מנהטן, תל אביב, לא משנה איפה. מקום שהרבה פריצות. והוא שומר את העיניים, אומר בעל טהרת הקודש, יש לו עת רצון בשמיים כמו נעילת יום הכיפורים. נעילה. אדם שם 100,000, 200,000, מיליון, כל אחד לפי הכיס שלו. אומר רבי אורתא שהולכת ברחוב, בחורה, פרוצה ברחוב, ואם זה הרבה בחורות, השם ירחם. ואתה אומר, הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני יש לי יצר הרע, השם ירחם כמו זבוב. מה זה זבוב? יש לו מלא מלא עיניים. אני רוצה הכל לאכול, להסתכל עכשיו. הוא אומר, ריבונו של עולם, לכבודך, עכשיו אני שובר את התאווה. אומר הרב, מה שתבקש תקבל. את רצון בשמיים. למה? כי זה הכי קשה. זה הדבר הכי קשה. לכן רבותיי, ברגע שבן אדם מתחיל לחזור בתשובה על הברית, זה נקרא תשובה גמורה. ולכן הרמב״ם הקדוש, מה הוא נקט? דווקא את היצר הרע של אישה. כי כשבן אדם מתחיל לחזור בתשובה על אבון פגם הברית, הוא מתקן כל העבירות של אבון פגם הברית, הוא מתקן את הכל. אבל רבותיי, כשבדור שלנו הדרשנים מדברים על הכל, חוץ מעל הברית, שזה מה ש-90% מהדור שלנו נכשלים, איך אנשים רבותיי יתחילו לחזור בתשובה? אנחנו צריכים כולנו, עם ישראל, להתחיל לחזור בתשובה באמת. להתחיל לחפש את האמת. לא לחפש את הרב שמה יעשה, יקל עליי ויקל עליי. אתה מחפש את האמת או לא? אתה צדיק, אמיתי או לא? תחפש את הקדוש ברוך הוא. איך חוזרים בתשובה? תחפש את השם יתברך. תחפש את הרב שיקל עליך ויוריד מעליך את מה? את מה שאתה נכשל בו, מה אתה עושה? אתה מאבד ומפספס את עיקר שליחותך על העולם הזה בתור יהודי. איך בן אדם רבותיי יכול לדעת למה בו על העולם הזה? אומר בא השבט מוסר רבי לאור הכהן, בשם רבנו אריזה לקדוש, הסתכל לאדם מה עיקר היצר הרע שמקשקש בקרבו, שמנסה כל הזמן להכשיל אותו, כל הזמן מנסה להפגים אותו, ידע שבסיבת זה החטא והתאווה הוא בא לעולם הזה. זאת אומרת שאם האדם חס שלום יש לו יצר רע, כל היום נכוס, זה עיקר היצר הרע שלו. בן אדם כל היום משקר, זה עיקר היצר הרע שלו. בן אדם כל היום גונב, זה משהו מהגלגול הקודם שלך שחטאת בו. אדם יש לו יצר הרע ללכת עם גברים. יצאו מהארון. מה זה יצאו מהארון? מהאדם באשקלון היה הולך גבר עם גבר פה, איזה ארון? היו שמים אותו בארון לקבורה. למה? זה לא היה דבר כזה לפני 20 שנה. היום? אז כולם יוצאים מהארון. כולם, איזה ארון? יוצאים מהמקררים, מהארונות, מהכל. 250,000 איש הולכים ברחובות, השם יחד. אין בושה. למה? כי בגלגול הקודם שלהם הם חטאו במה? הם חטאו בעבירה הזאת. והקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה השלמה. איך תהיה הגאולה? אומר רבנו אריה, הגאולה תהיה בצורה כזאת,
שהנשמות שלנו יחזרו לאותו יצר הרע, לאותו תאווה שבגלגול הקודם שלנו חטאנו בו, נכון? ויהיה לנו בהישג יד את התאוות, את היצרים הרעים, ובכל רגע נכון לחטוא. אבל נחזור בתשובה לאבא שם בשמיים, נגיד, אבא, אנחנו עכשיו לא חוטאים בזה, זה יביא את הגאולה. מתי זה יהיה, רבותיי? גם במצרים, חמושים עלו בני ישראל, אומר המדרש, רק חמישית יצאו ממצרים. חמישית! כולם מתו במכת החושך, שלושה ימים, הרוב מתו. זאת אומרת, מה שאומר הנביא, והתבררו, והצטרפו, והתלבנו רבים, יש בירור עכשיו. מבררים את מה? את הלכלוך. את כל הסייגים, את כל הדברים הרעים, איפה מבררים? מהכסף, מהנשמות הטהורות של עם ישראל. עכשיו, רבותיי, כל אחד מאיתנו עובר בירור של מה? האם אתה שומר על ברית הקודש, או לא שומר על ברית הקודש? האם אתה הולכת בצניעות, או לא הולכת בצניעות? מה הולכת בצניעות? מה הקשר צניעות? מה זה למה הולכת בצניעות? סבתא שלך איך הייתה הולכת? בלי בגדים? ארומה? איך סבתא שלך הייתה הולכת? צנועה! בגרוזיה, ג'ינג'י, איך היו הולכים נשים? תגיד לי. אתה היית בגרוזיה, לא? הייתי לא, אבל נולדת שם בגרוזיה, לא? איך היו הולכים הסבתא? היום שם. היום שם, אבל עזוב, היום, שם, אז, שהיית קטן, איך היו מתלבשות? הדבר ראשון, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. מה היה? תגיד לנו, אתה ראית בעיניים שלך. מה זה מה היה? היו רואים רק את האצבעות של היד. רגע, רגע, תשמעו, רגע, גם בשידור חי, תגיד לנו. צדיק, יש פה את הרעשים האלו, תוריד את הרעשים. תסדר את זה למסע מתכף, שלא ייקח לנו. היו שמים את השמלות עד לפה, עד ה... הגרוזיניות שמה בגרוזיה? כן, היהודיות. יהודיות. עד לפה, כאן? באמת. לא עד כאן? כאן? עד כאן. וואו. עד כאן. והשמלה הייתה תמיד... אחרי הברכיים. אחרי הברכיים. סתבח למעלה. אם לא תדעי לך, היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גידיותייך המשכנות הרעים. אם את לא יודעת איך ללכת, בת ישראל, את לא יודעת איך להתנהג בדרך של הקדוש ברוך הוא, צאי לך בעקבי הצון, תראי איך סבתא שלך הלכה. איך אימא שלך? אימא שלך לא יודע. האימא של הסבתא שלך, האימא היום? היא רואה את הבת שלה צנועה? קוקו. מה היא עושה? איך את נראית? איך אני נראית, אימא? תשימי בגדים. אני בגדים. איזה בגדים? זה לא בגדים. מה אני אשים? תשימי, תחתון, משהו, תצאי חזייה. מה? תצאי, שירו אותך אנשים, יכירו אותך. רוצים שיצאו ערומים. רבותיי. זה קלקול ועיוות המוח שאין לו שני לכולם. אנשים פשוט, המוח שלהם נשרט. אנשים אומרים להלביש ילדה קטנה בפריצות, זה יפה. איך זה יפה? אני לא מבין. מה יפה? מה? להוציא את הבת שלך חצי ערומה, זה יפה? נו באמת. רבותיי, זה נקרא אנשים איבדו פרופורציה. אנשים איבדו את הפרופורציה. העולם איבד ואנחנו מושפעים מהם. אבל הגמרא אומרת, למה יצאנו ממצרים משם? בזכות שלושה דברים. שלא שינו את שמם, שלא שינו את מלבושם, ולא התערבבו בגויים. ככה יצאנו ממצרים. איך אנחנו נצא עכשיו מהגלות הזאת? תגיד לי. שאנחנו נלך כמו הגויים? אנחנו בחיים לא נצא מהגלות הזאת ככה. תראה מה אומר אבא שלך, היו הולכים עד לפה. ואין דבר כזה חצאית מעל הברך. באנו לארץ הקודש, איזה ארץ הקודש? אם, אם היו הולכים... לא בצניעות? מה אתה אומר? שתבח שמול עד. אני ראיתי ספר עולמות של תואר, שרון, זה שתי כרכים, יש שם תמונות של כל מיני עדות של נשים צנועות. וראיתי תמונה של משפחת חננשווילי מגרוזיה. מה זה? מה זה? אוהלים שמו על עצמם. אמרתי, שתבח שמול, לך תדע, אולי אני זרע שלהם, ניצות שלהם, לא יודע מה, נין, משהו, לך תדע. ואני בטוח ב-100% שכל אחד, גם מהקהילה הגרוזינית, בגרוזיה היו צנועות. היה תורה, היה כפיית עתים לתורה, היה בכנסת, היה זה. מה הבעיה בדור שלנו, אתם יודעים? אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא מתבייש. מי מת המתבייש? תראה כמה אנשים יש פה שהולכים בלי בגדים, חוסר צניעות, מחללים שבת, עושים את העבירות הכי קשות בתורה, ביהדות. עושים את הדברים הכי קשים, ומה?
אז מה הבעיה? כמו שכולם עושים, גם אני עושה. כלומר, בן אדם לא מרגיש איסורי מצפון. בן אדם פשוט לא מרגיש איסורי מצפון. למה? כי יש כמוהו עוד כמה מיליונים. אז הוא לא יכול לחזור בתשובה. קשה לו. למה? כי הוא מתבייש מהחברה. מה יגידו החברה? מה ההלכה בשולחן ערוך? שולחן ערוך, הלכה ראשונה, התגבר כארי לעבודת הבורא, שיהא הוא מעורר את השחר, ואל יבוש מפני המלגים, שזה כלל גדול בתורה. אסור לך להתבייש מהמלגים. הווה אז כנמיר, כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. מה אכפת לך מה הוא אומר? מה היא אומרת? מה זה הוא אומר? מה היא אומרת? הם יבואו ביום הדין, ראש השנה, כיפור, אחרי 120 שנה שנעלה בדין של מעלה, מה תגיד? למה לא תלבש בצניות? כי לא, גברת רוחמה אמרה לי, זה לא יפה. נו באמת, מה זה השטויות האלה? בן אדם צריך את הדין וחשבון, הוא לא יכול להגיד, סבתא, אבא, אמא, אין דבר כזה. אתה צריך לעצמך להגיד דין וחשבון בשמיים. אם אין אני לי, מי לי? זה לא דווקא בביזנס, רבותיי. זה לא דווקא בחיים הגשמיים, גם ברוחניות, בנשמה היהודית, אדם צריך להגיד תשובות. לחזור למקורות שלנו. לחזור בתשובה, ככה אנשים אומרים. אני אומר לך, במקום לחזור בתשובה, תגידו איזה משהו אחר. תגיד לחזור למקורות, זה נשמע יותר יפה. לחזור בתשובה, זה נשמע משהו מפחיד היום. זה מה שנשמע היום. אתה אומר, אדם, לחזור בתשובה. לא, עזוב אותי. למה לחזור בתשובה? לא, עזוב אותי. מה למה זה? יקחו לי את זה ואת זה ואת זה. לא יקחו לך, לא יקחו לך כלום. ייתנו לך הכל, רק יגידו לך איך להשתמש בזה. בצורה נכונה. זה כל ההבדל. היצר הרע מבלבל לאדם את המוח, ואומר לו, אתה חוזר בתשובה. לוקחים לך את כל הדברים. זה לא נכון. נותנים לך הכל, אבל אומרים לך איך להשתמש בזה. בזה תשתמש בזמן הזה. אם אשתך תהיה שהיא תאורה. פה תבלה מתי בזמן הזה. כל התורה אומרת, רבותיי, מה לעשות? איך לשרוך נעליים? אל תשרוך כמו שאתה רוצה. קודם כל שים נעל ימין, אחרי זה נעל שמאל. אחרי זה תקשור שמאל, תקשור ימין. אם התורה שרוך נעליים אומרת לך איך לעשות, אתה חושב שכל החיים שלך התורה לא יודעת איך אתה צריך לעשות? בוודאי שהיא יודעת איך צריך לעשות. אז לחזור למקורות, לא לחזור בתשובה. הנה אחיך הצדיק הגיע. אתה התחתנת. שמשמח אותך. האחים, ממו, היקרים. אתה צריך להתחתן עכשיו, לא? אני ברוך הוא יזכה אותך בעת השם לזיווג הגון השנה. מי עוד רווק פה? בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לזיווג הגון השנה. ואיך את כל הרווקים שלהם זיווג הגון. רבותיי, אני רוצה לסיים את השיעור. אנחנו צריכים לדעת שבשביל לחזור בתשובה, דבר ראשון, לחזור בתשובה על שמירת הברית, מה שהרמב״ם כותב. דבר שני, אנחנו עכשיו עושים סליחות, נכון? אנחנו באים בתפילה, מה אנחנו מתפללים מהקדוש ברוך הוא? מבקשים סליחה. מה אנחנו אומרים בסליחות? אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, עשינו עבירה פלונית, עבירה אלמנית, על חטא שחטאנו לפניך בשוגג, במזיד, על חטא שחיללנו שבת, על חטא שעשינו זה, על חטא זה, על מצווה כזאת, על... אתה לא רובוט, אתה בן אדם, בשר ודם, אתה קורא בסידור. מה אתה אומר בתפילה? על חטא זה, על חטא זה, תמחול, תסלח, תמחול, תסלח. מה זה, נו? רובוט? אתה עושה וידוי דברים. האם בדקת בכל הימי כיפור האלו, בכל הסרט לימוד תשובה, כל הזמנים של השיחות האלו, האם מה שאתה אומר בפה שלך תואם למה שאתה אומר או לא? צריך עיון. בוא ניקח דוגמה. בתפילה אנחנו אומרים, בסדר האלף בית, בסדר הוידוי אנחנו אומרים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו, הרשנו, ואז אנחנו אומרים, שיחתנו זרע קודש לבטלה. כל אחד קורא את זה, נכון? כולם מכירים את הפסוק הזה. ואז מה אתה אומר? אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, כמה אני מצטער שעשיתי זרע לבטלה? אני ממש מרגיש, ליבי ליבי על חלליהם, מאי מאי על הרוגיהם, אוי לרשע רע, כי גמול ידיו יעשה לו. ואדם שמהצד גוי יבוא ישמע אותך מדבר בשפה באנגלית, הקדוש ברוך הוא, רצחתי 1,000 חללים הפלתי, הוא יגיד, מה זה, מה יש ליהודי הזה? משוגע? איזה אלפים מרבבות הוא הרג? את מי הוא הרג? שמשמור. מה הוא אומר? שיחתנו זרע קודש לבטלה.
אז הוא מתוודא בבידוי, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מצטער שעשיתי כל כך ילדים בחוץ, ולא לא הבאתי ילדים כמו שאני באתי, מאבא ואמא. מצטער. אז מה הוא עושה? הוא עושה וידוי. רבותיי, איך בן אדם עושה וידוי, והוא לא שם לב במה שהוא אומר. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, כך כתוב בנביא ישעיה, ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה בפיו ובשפתיו כיבדוני וליבו ריחק ממני ותהי רתם אותי מצוות אנשים מלומדה. מה שהיה הוא שיהיה ואין חדש תחת השמש. הנביא ישעיה מוכיח את הדור שלו, את אנשי דורו. הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לכם איזה הודעה, איזה טקסט מסג'. מה אומר להם הנביא ישעיה? ויאמר אדוני, הם באים אליי להתפלל. יען, ניגש אל הים הזה. בפיו ובשפתיו, מכבדים אותי חבל על הזמן. השם, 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 השם. אבל ליבו רחק ממני. האם הפה שלך והלב שלך והמוח, האמונה שלך היא אותו דבר? אתה עושה וידוי, אתה אומר משהו, ומה אתה עושה? הולך חוטא בזרע לבטלה. הולך גונב, הולך דבר, נגד התורה, נגד מה שאתה אומר בבידוי. אומר הרמב״ם, כל המתבדה בדברים ולא גמר בליבו לעזוב, עושה וידוי. אני לא אעשה את זה יותר. אבל הוא לא עזב את זה, הרי זה דומה לטובל ושרץ בידו. שאין הטבילה מועילה, עד שישליך את השרץ. ומי אומר את זה? חכם מכל אדם. מודה ועוזב, ירוחם. מי שמודה בכנס פטור, גם החוק היבש וגם לפי דין תורה. אדם שעשה עבירה, נכון? והוא בא ומתוודה, אם הוא לא התוודה ותפסו אותו על חם, מה הוא שלם? כפליים, קבל כנס. אבל אם הוא בא ואומר, אני עשיתי את זה, מה הוא משלם? קרן. הוא לא משלם כפול, למה? הקדוש ברוך הוא רוצה לראות שבן אדם מתוודה ועושה תשובה. מודה ועוזב ירוחם. אבל אם אתה מתוודא בדברים, ואתה בא ועושה פיוטים, ואתה עושה להקות, ויש היום חזנים, ועשו מזה, איך אומרים, מחזמר. אבל אחרי המחזמר, מה קורה, שוקי? בסדר, איפה הולכים? למסעדה שם, אתה יודע, איפה שאלו שם הרוקדות וזה. מה, בא לך? כן, אחלה מקום. מה עשית אז? מה עשית? זה רבותיי הדור שלנו. בלבול אחד גדול בדור שלנו. העצה הייעוצה כדי שאנחנו בעזרת השם נזכה בראש השנה שעבר עלינו עשרת ימי תשובה ויום כיפור זה להיכנס עם קבלות. כל אחד מאיתנו רוצה להיכנס ליום הכיפורים הזה להיכתב בספרם של צדיקים וחסידים. יש שלושה ספרים שנפתחים בראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום כיפור. ראש השנה יש שלושה ספרים, ספרי צדיקים, ספרי רשעים וספרי בינוניים. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, מי שמעשיו היו יותר הרבה מעבירות, הוא נכתב בספרם של צדיקים וזוכה להיכתב לחיים לאלתר. מי שחס ושלום מעשיו הרעים מרובים מהמצוות, הוא נכתב בספרם של רשעים ונכתב למיטה לאלתר. מי שיש לו שוויון 50-50 בין העבירות לבין הזכויות, הוא נקרא בינוני. מה זה בינוני? תלוי ועומד עד יום הכיפורים. ראש השנה תכתבו, ביום צום כיפור תיחתמון. יום ראש השנה היה כבר פסק דין. גם פה בבית המשפט, כשיש פסק דין, אם רוצים מה עושים מגישים, ויכול להתקבל או לא? יכול להתקבל. בן אדם נכתב עליו ראש השנה, מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני, מי בריאות, מי... הכל ראש השנה. הכל ראש השנה. עכשיו רבותיי, בן אדם בעשרת ימי תשובה בזמן הזה פה, שאתם ברוך השם אשריכם ישראל, באים לשמוע שיר תורה, באים לשמוע את האמת, וגם מי שבשידור חי, שומע, וצופה בזה, מחפשים את האמת. השתבח שמו לעד, מה הקדוש ברוך הוא אומר? תראה, אלו באים לשמוע מוסר. מה הם עושים? הם עכשיו בשמיים עושים מחלוקת. הוא עשה עבירה פלונית, עבירה אלמונית, הוא חטא פה, הוא חטא שם. אומרים בשמיים, רגע, רגע. אבל הבן אדם הזה, מה הוא עושה? הוא שופט את עצמו למטה. ואנחנו יודעים כלל, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. כשאתה שופט את עצמך למטה, מה הקדוש ברוך הוא אומר?
הוא אומר לכל המלאכים, כל העבירות, כל המלאכי חבלה שעשית כל השנה, הוא אומר להם, רבותיי, תעצרו פה בבקשה. הוא היה שיעור שומרי ברית קודש, הוא קיבל טילים, בליסטראות, חיצים בנשמה שלו. עכשיו הוא כולו בהירורי תשובה. מה אומרים בשמיים? כל המלאכים תסתמו את הפה שלכם. אתם לא יכולים לקטר רגע לבן אדם הזה. למה? הוא עשה 150 הירורי תשובה בשעה. הבן אדם הזה רוצה לחזור בתשובה. רבותיי, זה סותם את כל פיות המקטרגים. אמר רבי אלעזר, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. זה אדם חכם. שופט את עצמו, עושה מוסר לעצמו. מנסה להתחזק, לחזור בתשובה. מגיע יום הכיפורים, חתימה. יוצא לדרך. מתי המלאכים יוצאים לעשות את ההוצאה לפועל? אומר רבנו ארי בכתבי ארי, בליל הושענא רבה. בליל הושענא רבה, פעם בזמנם היו יוצאים בלי בגדים ערומים ועומדים מול הלבנה, מול הירח. מי שרואים שאין לו צל, השם ירחם, באדמה, זה הצל שלו נאנח. כלומר, ברגע שנעלם הצל על הבן אדם, הוא ימות. היה איזה אחד, אומר רבנו ארי, שככה גם קרה לו, והוא לא ראה את הצלם. מסכן, כולו נכנס לחלחלה, אומר, זהו, אני עומד למות. הוא לא ראה את הצל שלו. הלך, עשה תשובה, חזר בתשובה, אחרי כמה זמן הוא בדק, חזר לו הצל, ברוך השם. מה אתה רואה? אם האדם חוזר בתשובה לאבא שבשמיים, אז השתבח שמולד. הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד, באמת. הוא מחכה שנחזור בתשובה. מה זה ערך אפיים? צדיק, תסדר פה את סמי, הוא נכנס פה לפה לבוקסות. אומר רש"י, מסכת בבא בתרא, מעריך פה לרשעים. למה? כי הוא יודע בהם שהם יש רעשים שאני יודע שאחרי זה הם יפריעו לנו. תנמיך את זה אפילו, תנמיך קצת את ה... את הלבן, את הלבן. כן? כן, כן, תנמיך אותו. תרגיע קצת את סמי, זהו. יופי. אומר רש"י, מה זה ערך אפיים? יודע שיש רשעים שיחזרו בתשובה, מה הוא עושה? משאיר אותם בחיים. למה הוא מכשיר אותם בחיים? כי יודע בהם שיחזרו בתשובה. וזה רבותיי, עצה שלנו. איך אנחנו עכשיו פה, בעשרת ימי תשובה, וביום כיפור, נחתמים בעזרת השם לחיים טובים. איך אדם רבותיי זוכה לפרנסה בנקל? שאל אותי בן אדם, בשאלות של האינטרנט, הרי כמה רשעים חוטים בזרע לבטלה, בגויות, איסור משכבי ביה, שם מרחם, בוגדים, בוגדות, סדום ועמורה, סדום ועמורה שלא היה מעולם הדבר הזה. הוא אומר, ואיך הם חיים? הכי טוב שבעולם. הוא אומר, לא ש... ככה הוא כותב לי, לא שאני מאחל להם חס ושלום רע, אבל הוא אומר, זה תרתי דסתרי. איך זה יכול להיות? כמה אנשים חוטים, ועדיין בכל זאת, השם ירחם, כי בכל זה נראה שהם חיים טוב. רבותיי, צריך לדעת שהזוהר הקדוש אומר שהדור האחרון שלנו, דור הרביעי, הגלות הרביעית, היא נקראת דור התאום. למה הדור שלנו נקרא דור התאום? אומר רבי שמעון בר יוחאי שמשה רבנו ראה ממנה אמר לו, התהום זה אותיות המוות. ומה זה המוות שיהיה בדור האחרון? תראו מה אומר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, יהיה לעם ישראל ניסיון אחד קשה ביותר. מה זה הניסיון הזה? ניסיון של עניות. עניות בפרנסה. וזה נקרא מוות. למה? אומרת הגמרא, שלושה אנשים נחשבים למת. אדם שהוא עיוור, אדם שאין לו ילדים, ואדם שהוא עני. עני נחשב למת. למה אני נחשב למת? הוא חי. אומרים התוספות מסכת סוטה, שהגמרא אומרת שכל מי שמזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. ידוע שזה גולה לעשירות גם שאדם עושה על נטילת ידיים, מה יעשה? לפי הזוהר הקדוש צריך לחבר שתי ידיים ככה, ככה. וזה סוד לפרחה. כי כל השפע של הפרנסה לפי הגמרא יוצא לפי הנטילת ידיים. אדם לא יתקמצן, יעשה מים אחרונים נטילת ידיים. הגמרא אומרת שרב חסדא אמר, למה הוא היה עשיר? הוא היה עושה נטילת ידיים בשפע. אדם מברך על נטילת ידיים, ראשי תיבות, אני. כשאדם מכוון את זה, יכוון שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מעניות. אז מה אומרת הגמרא? מי שמזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. מה כותב רש"י? רש"י כותב, מה זה נעקר מן העולם? מת. תוספות, זה הנכד של רש"י. הוא מקשה על רש"י. אומרים תוספות, למה אתה אומר דווקא על נטילת ידיים שמי שמזלזל בנטילת ידיים מת? כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. דברי חכמים זה הכל. זה לא דווקא נטילת ידיים. למה אתה רש"י בא ואומר, כל מי שמזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם, אתה יודע מה זה נעקר מן העולם? מת. תוספות אומרים, לא יכול להיות.
זה לא הפשט. תגיד, כל מי שמזהה זה בנדלת ידיים, מת, עונש, מוות. עונש לשפות, לא. נעקר מן העולם פירושו של דבר שהוא מקבל עונש יותר קשה ממיטה של נחש. מה המיטה הזאת? אומרים בעלי התוספות שהוא נהיה אני. למה? אני נחשב כמת. שנחש מקיש בן אדם, הוא מת פעם אחת. אני, הוא מת כל יום. אני מת כל יום, רבותיי. וזה חידוש גדול משל הצדיק. למה? לא ענה לו עליכם, בן אדם שהוא טרוד בפרנסה. מה קורה לו במחשבה שלו? המוח שלו מת. הנשמה בצער גדול. הקריאה לחתיכות של הנשמה הזאת, מה יהיה, איך יהיה? זה עונש מוות. כל יום בן אדם מרגיש מוות בנשמה שלו. ומה זה אני? גם אדם עשיר יכול להיות אני. בן אדם עשיר? כולם אומרים, הלוואי ואני יהיה כמו בן אדם הזה. שלמה המלך אומר, מתוקת שנת העובד. אדם עובד מקבל 6-7 אלף, יש לו שנה מתוקה, הולך לישון בלילה, קם בבוקר. זה? זה לא יודע אם יורידו אותו עוד שבוע, שבועיים, לך תדע מי יוריד אותו, בום, ברגע אחד, נוחפים אותו גם לכלא, לא מספיק. הורידו אותו מכל המיליארדים, גם שמו אותו בכלא. אין לו מחיים. יש לו מנר, רוצה שתיים. למה? כי הוא לא בקדושה. ברכת השם היא תעשיר, ולא תוסיף עצב? היא מה? איך יודעים עם הברכה שיש לך בכסף? זה מהקדוש ברוך הוא? אומר שלא, אומר שאין לך עצבות. שאין לך דאגות. כביכול, אם אתה בעל ביטחון. מה זה ברכה של השם? שאתה כביכול עם הקדוש ברוך הוא, גם בביזנס, גם ברוחניות, אתה מערבב את הקדוש ברוך הוא בכל דבר שאתה עושה. אז יהיה לך ברכה אמיתית. אז בן אדם שנגזר עליו בראש השנה או ביום כיפור, ובהושענא רבה חס ושלום, חס ושלום עונש מוות, שזה כביכול הרשעים, הניסיון של הפרנסה זה העונש של המוות. אבל אם בן אדם מתחיל לחזור בתשובה לאבא שבשמיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני חוזר בתשובה. ואני מתחיל עכשיו להתחזק בדברים שצריכים חיזוק. אנחנו נותנים לו פה עכשיו הבטחה גמורה, שהזוהר הקדוש אומר שמי שישמור על ברית הקודש, זוכה למלכות, זוכה לפרנסה בשפע. בן אדם נולד להיות במזל טוב בחיים שלו, ולפעמים מה הוא עושה? יורה לעצמו כדור ברגל. למה אומר בעל הרוקח? כל המזל של האדם בחיים שלו, מה הם תלויים? שמירת הברית. כי מה זה מזל? ראשי תיבות מוציא זרע לבטלה. כל המזל שלך בחיים, מה הם תלויים? שמירת הברית. אם אתה שומר על הברית, הרוקח מרבותינו הראשונים, אומר בספר השם, כל מי שחוטא ורגיל באבון הזה של אבון זרע לבטלה, אפילו יהיה לו זהב בידיים, יהפוך לו לנחושת, חס ושלום. למה? מרוב הכללה שמוקולל על ידי כל הזרע לבטלה שהוא עושה. אבל בן אדם שחוזר בתשובה עכשיו, מקבל על עצמו לשמור על ברית הקודש, בוודאי שלא לחטוא עם נשים האסורות, והוא נכנס ליום הכיפורים עם קבלה, אומר ריבונו של עולם, אני מקבל עכשיו שמירת ברית קודש. ידע בן אדם בוודאות גמורה, כל החיים שלו השתפכו והשתנו לטובה, תגידו אמן. זה הקבלה שצריך לקבל לבן אדם. למה? כי יש עבירות, אומר הרמב״ם, שמכירות הרבה מצוות. ויש מצווה, אומר הרמב״ם, שמכירות הרבה עבירות. אם בן אדם עשה 1,000 עבירות, חס ושלום במשהו מסוים, עץ הרע יתגבר עליו, והוא עושה מצווה אחת גדולה, היא מנצחת ביום הדין את כל העבירות. ויש עבירה שאדם עשה, היא מכירה את כל המצוות שאדם עשה. ואיך אנחנו יודעים, רבותיי, ונסיים פה, מה הכי חזק? לפי ההלכה. מרם בשולחן ערוך אומר, העבירה הכי קשה בכל התורה, מה זה? אבון? זרע לבטלה. זאת אומרת, לפי השולחן ערוך, העבירה הזאת היא יכולה להכריע הרבה מצוות שבן אדם עשה. ואז בן אדם סובל הרבה בחיים שלו. הוא לא מת, הוא חי, אבל הוא לא חי, הוא מת. הוא מת בנפש שלו. כל יום הוא מת בנפש שלו, אין לו חיים באמת. אבל יש גם הרבה עבירות שבן אדם עשה, קשה לו. אבל מה הוא עשה? שומר על ברית הקודש. אז כשם שהעבירה הכי קשה בתורה, מה זה פגם הברית? מה המצווה הכי חזקה בתורה? שמירת הברית. כשאתה שומר על הברית, אתה מקיים את כל התורה כולה, וגם אם חס ושלום עשית עבירות פה ושם, הקדוש ברוך הוא, יש לו הרבה דרכים להקל עליך. למה? כי אתה התגברת על התאווה הכי קשה. שמרת על ברית הקודש. מי שרוצה להתחיל לחזור בתשובה, רבותיי, לא יעשה קומבינות עם התורה, ולא יחפש להתאים את התורה לפי התאווה שלו, כמנהג אנשי העולם, איש איש במונתו יחיה. זה בעל תאווה אומר דבר כזה.
אני מספיק לי א', ב', ג', תגיד לי, מה אתה חושב, זה תפריד בקפה קפה? או בקפה גרג? לא הבנתי. תזמין לי א', תזמין לי ב' וג', כינוח, ציצית גם. באמת, מה אתה? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם, ארבע מצוות, לא. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ אמן, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. הקדוש ברוך הוא נתנו את התורה, מה אנחנו עושים? איך אומרים? איך קוראים למשפט הזה שאומרים? מי נכנס? מי יוצא? סלקציה. איך? סלקציה? לא, יש לזה שם יותר מקובל. סינון. סלקציה? זה השם שלו? זה השם האחרון, שרון? סלקציה? סלקציה. זה? איך, איך, איך? סלקטור. נו, סלקטור, זה היה משפט, נו, זכור לי משהו. סלקטור. קדוש ברוך הוא, זה מתאים לי, זה בדיוק יושב לי במשבצת, זה טוב לי, ככה. מבין? הוא עושה קומדה, קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא צוחק בשמיים. אני צוחק, קדוש ברוך הוא צוחק עלינו. הוא אומר, תראה איזה הבן שלי, הבאתי לו את התורה, אומר, קדוש ברוך הוא, תשמע, זה סעיף א', אני עושה. סעיף ד', זה שים בצד. תשמר את זה ברזרבה, שולחן רזרבה, נו, באמת. רבותיי, מי שיש לו עיניים והוא לא טיפש, יסתכל, זה הדור שלנו. אבונות הרבים, אנחנו עושים סלקציות. מה שמתאים אנחנו עושים. לא עובד ככה. אתם יודעים למה? כשהמוח חתום ויש מחסומים וכיווח או יש מסכים, אי אפשר לדעת את האמת. מה סותם לנו את המוח, רבותיי? אבון גם הברית. האבון הזה, רבותיי, משבש לנו את כל התדרים עם הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מתחילים לשמור על הברית, הנשמה שלנו מדריכה אותנו למה? לדברים הכי טובים שיש בעזרת השם. תגידו אמן. ברוחניות, בגשמיות, בהצלחה, שיהיה לנו הצלחה לכל עם ישראל. תגידו אמן. מה אנחנו רוצים? שיהיה לנו שנה טובה ומבורכת. שיהיה לנו גמר חתימה טובה. שיהיה לנו פרנסה בשפע. שבורא עולם ייתן לנו את כל הפרנסה. למה הפרנסה? למי ראוי? לעם ישראל. כשהיה בית המקדש, הגויים, איפה הם מתפללים? בכותל המערבי. למה? איפה הפרנסה הייתה בה? מאיפה? מירושלים. היום באבונות הרבים, אומר הזוהר הקדוש, סמוני נותרה את הקרמים, קרמי שלי, לא נתרתי. אומרת השכינה, לאיפה אני נותנת את כל הפרנסה? לגויים, לקרמים, לאומות העולם. לכן רוב השפע איפה נמצא? בחוץ לארץ. מאדם פה יעבוד ארבע גלגולים, יחזור, ומאדם אחד ב-20 שנה יעשה מה שהוא עושה בארבע גלגולים בישראל. 6,000-7,000 שקל בחודש. זה האמת. למה? השפע שם הלך, כי אנחנו בגלות, באבונות הרבים. איך האדם רבותה יכול לזכות לשנה טובה? וזה העצה שלנו. להתחיל להתחזק בשמירת הברית. כל אחד שבעת השם יקבל עצמו קבלה עכשיו, אנחנו נעשה לו ברכה. נביא לו ספר, כי תצא למלחמה, שיתחיל לצאת לפייט. שרון, אתה תגיע גם אצלכם שם, אצל הפייטרים, תגיד להם, מה זה פייט? אני אגיד לך משל אחד יפה חזק, שנזכרתי בו, והספר מתחיל במשל הזה. היה אחד, חסיד, בתקופת רבנו בחיה, וקוראים לספר חובת הלבבות, שמעת על זה? אחד מהראשונים, בתקופת הרמב״ם. אז המדינה שיוצא למלחמה, אשר חזו מהמלחמה, עמד שם איזה חסיד עם קיקינבי וזה, אמר להם, אני רואה עכשיו, חזרתם מהמלחמה הקטנה, תתכוננו למלחמה הגדולה. הם מסתכלים עליו, אומרים לו, איזה מלחמה גדולה? מי זה החרדי המשוגע הזה? מה הוא מדבר? מה הוא מקשקש שטויות? יש מלחמה יותר גדולה ממה שאנחנו חזרנו, מתו לנו 15,000 איש. תראה כמה סחורה הבאנו, כמה אנשים שווינו. הוא אמר להם, היינו במלחמה, באמת שפיכות דמים היה. איך אתה אומר, באנו במלחמה קטנה? איזה מלחמה יותר גדולה יש ממה שעכשיו היינו? תגיד לנו. מה אמר להם? אתה יודע מה אמר להם החסיד? תתכוננו למלחמת היצר הרע וחייליו. זה המלחמה הגדולה. לכן אומר שלמה המלך, החכם מכל אדם. טוב מושל ברוחו מלוקד עיר שלמה. מה זה מושל ברוחו? שאדם, ברוך השם אצלכם, אני יודע שגם יש לכם שאבא, ככה אז, שלימד אותנו אז בתקופה ההיא, דרך ארץ, כבוד, זה גם דברים חשובים. גם כשבן אדם לומד הגנה עצמית, מה הוא צריך להיות אבל לכל אחד לכבד? כל בן אדם. וזה ברוך השם יאמר לזכותכם, שאתם ממשיכים בדרך הזאת, וזה נקרא עקרונות בחיים. אבל מה הדבר החזק ביותר? טוב מושל ברוחו מלוקד עיר שלמה.
מה זה לא כדיר שלמה? נגיד עכשיו בן אדם מנצח פה 1,000 איש, בלי סכינים וזה. חרבות ודברים, נכון? מלחמה של דמים. בא בן אדם, ניצח עיר שלמה, 1,000 איש, לא 60,000 איש, אוקיי? ובא בן אדם, היה לו יצר הרע גדול, ניסיון גדול, והוא מושל ברוחו. לא להשתגע, לא, איך אומרים, לעשות שטויות. אומר שלמה המלך, טוב מושל ברוחו, יותר קשה לבשול ברוח שלך, לשלוט ביצר הרע, יותר קשה ויותר גדול מלוקד עיר שלמה. השתבח שמו לעד. כשאדם זוכר רבותיי לעבוד על המידות שלו, זה הדבר הגדול ביותר. לכן אומר רבי ישראל סלנטר, יותר קל ללמוד את כל הש"ס, 60 מסכתות, מאשר לעבוד על מידה אחת. ניסיון של היצר הרע זה הכי קשה. זה הדבר הגדול ביותר. אז זה רבותיי הספר כי תצא למלחמה, התחלנו לכתוב אותו לפני 14 שנה. הראשון שהוצאנו פה, מי שמכיר את האחים חג'אג' דפוס, אתה מכיר אותו? מוטי חג'אג'. מוטי ומנחם, נו, יש להם בית דפוס פה. באשקלון, שנים. כשהוצאתי את הספר הראשון הוא היה כזה, בייבי, קטנצ'יק. היה לו, אני חושב, 120 עמודים. אז הלכתי פה באשקלון, אמרתי לו, תעשה לי איזה 15 עותקים, כריכה קרטון, אתה יודע מה זה, מדבק חם. אני אחלק אותם, אתה יודע, להתחיל 15, והקדוש ברוך הוא כבר יעזור, זה הקטן גדול יהיה. אנחנו צריכים לעשות השתדלות. הוא אמר לי, תבוא מחר, זה יהיה מוכן. אני בא למחרת, אני אומר לו, נו, מה עם הספרים, מוכנים? הוא אמר לי, אל תשאל, לא מוכן. אמרתי, למה לא מוכן? הוא אומר, באו עכברים בלילה, אכלו את המכונה, את החוטים של הבית דפוס, אכלו אותם. אמרתי, תשמע, עכברים אוכלים גבינה, לא אוכלים חוטים של חשמל. הוא אומר לי, בוא תראה, אני רואה, אכלו את החוטים של המכונה. תראו מה זה. באותו יום ראשון שיצאנו את הספר הזה, באו עכברים, עכברים, שליחים של היצר הרע, אכלו את החוטים שם. למה? שזה לא יצא. בשביל 15 עותקים. היום אנחנו מדפיסים ספר, 10 ימים הספר מוכן. אבל לא כריכה חמה. זה למינציה, זה סיפור מהפטרה, עימוד והכל, 10 ימים הספר מוכן. מפעלים הכי גדולים אנחנו עובדים. שהוצאנו 3,000 עותקים ממהדורה רביעית, הספר היה במעלה אדומים 4 חודשים בלי כריכה. אמרתי לבן אדם שהדפיסתי את הספר, אמרתי לו, תגיד לי, אתה בסדר? להדפיס ספר לוקח 10 ימים. מה אתה 4 חודשים שם את הספר בלי כריכה במעלה אדומים? תסביר לי. הוא אמר לי, ביום שהספר נכנס למעלה אדומים בכריכייה, אותו פועל ערבי לקח, גנב את האוטו של בעל הבית עם כל הצ'קים, כל הדברים, דרס את בעל הבית וברח. בקיצור, היה שם דברים מאוד חשובים, חומר מאוד חשוב של המפעל, השבית את המפעל הזה, רבותיי, 3 חודשים, הספר עומד שם. למה? רבותיי, יצר הרע הוא לא פרייר. הוא יודע, אתה מתחיל לשמור על הברית, אתה יוצא עכשיו לפייט. אתה יוצא למלחמה עכשיו. כי למה? מה הוא יודע? שמירת הברית, זה המלחמה האמיתית. שמור על הברית, שמור על העיניים, בוא נראה אותך שומר על הברית. יצר הרע לא יעשה, לא ייתן לך לשמור על הברית. למה? כי יודע שזה עיקר המלחמה בדור שלנו, לשמור על ברית הקודש. אז בן אדם שמתחיל לשמור על הברית הקודש, ניצח את המלחמה של היצר הרע, ניצח והגיע לשלמות, תיקון נפשו בדור האחרון. כל מי שיקבל לעצמו בעת השם עכשיו 40 יום שמירת הברית, הוא יקבל את הספר, ושם בעת השם יש עצות. איך לשמור על הברית, איך לתקן את הברית. דרך אגב, אתם יודעים, אחד מהדברים שהשם מרחם לוקחים את הפרנסה של האדם, כתוב בכתבי האריז"ל על הקדוש, תשמע, כתוב בכתבי האר"י הקדוש, שאחד מהדברים שלוקחים פרנסה של האדם, זה אבון זרע לבטלה. למה הכפירים שוהגים לטרף ולבקש מאל אוכלה? מי זה הכפירים? אומר רבנו אריז, זה הנשמות שאדם חטא בזרע לבטלה. כשאדם עושה עם אשתו במצווה, הזרע נכנס ברחם. יש לה ברחם 2 חצוצרות, נכון? היא מקבלת את הזרע. עכשיו, מה קורה שהזרע לא נכנס לרחם? אז הנשמה יורדת מלמעלה, והיא תלויה בין השמיים לבין הארץ. זה הכפירים. הם שוהגים לטרף, הם רוצים סאצ'מלי, אוכל. איפה הם הולכים? הקדוש ברוך הוא. מה הם אומרים לו? תן לנו אוכל. מה הוא אומר להם? לכו לאבא שלכם. מי זה אבא שלנו? אתה פותח את ידך? לא, לא. לכו לאבא. אבא ייתן לכם אוכל. איפה הם הולכים, אומר הזוהר? לבן אדם שהוריד אותם ולוקחים את כל הפרנסה שלו. בן אדם באמת יש לו מזל טוב, הוא צריך להיות עשיר גדול. מי לוקח לו את הפרנסה? הם. הפקמנים. אז איך בן אדם, רבותיי, זוכה שיהיה לו הצלחה בפרנסה? הוא מתקן את הברית. צריך להחזיר את הנשמות שאדם חטא לנקבה העליונה. מה זה נקבה העליונה? כמו שאישה בהיריון למטה,
אומר רבנו ארי, יש בשמיים נקבה עליונה, זה מקום של נשמות, שנמצאים שם מששת ימי בראשית. אם אתה חוזר בתשובה, זה לא מספיק. גם חוזר בתשובה וגם מחזיר את הנשמות שחטאת בזרע לבטלה, מעלה אותם בחזרה למעלה, חוזר לך כל המזל שלך, כל הפרנסה שלך. ואם הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם שהמזל ישחק לו, הבן אדם מצליח. איך עושים תיקון הברית, רבותיי? התשובה הכי חזקה, מישל, זה לזכות אחרים שיחזרו בתשובה מאבון גם הברית. תעניות אנחנו לא יכולים לעשות. אדם שחטא בזרע לבטלה צריך לעשות 84 יום תענית, מהבוקר עד הערב. אדם הלך עם אישה נידה, חברה או אשתו נידה, 54 תעניות, מהבוקר עד הערב לא לאכול או לשתות. אשת איש, 325 יום רצוף. לא אוכל או שותה, עד הערב. משקף זכור, לא עלינו, 233 תעניות. מי שבא לגויה, או יקנה דוגלי, השם ירחם, כי הבא לגויה חוזר בגלגול של כלב, אם לא עושה תשובה, או... אומר רבי חיים ויטל, לא קיבלתי מספר תעניות. אין תעניות על זה. קיבלתי ממנה שחוזר בגלגול של כלב, אם לא עשה תשובה על זה. אז מה התיקון של זה גם? אומר הזוהר, תחזיר אנשים בתשובה ממה? מגויות. יש מישהו במוסקבה, כמה פעמים כבר דיבר איתי. קוראים לו הרב ברוך בכור. הוא בוכרי מברוקלין. הוא דיבר עם איזה אחד שם גרוזין, אני זוכר. אתם מכירים אנשים במוסקבה? הרבה אנשים? אתם זמרים, אתם מכירים שם. גם אחד, רמי אהרונוב, התקשר כמה פעמים, יש לו משפחה שם. יש שם הרבה אנשים שכבר כמה פעמים רוצים שנבוא לעשות שם שיעור במוסקבה. עכשיו, במוסקבה יש גם הרבה גרוזינים, אני יודע, נכון? יפה. הרבה מהקהילה הגרוזינית. מה הם דוברים? איזה שפה? רוסית, הרוב, אני יודע. וגרוזינית. אחד מהדברים החשובים ביותר, מה לעשות? להוציא את הספר הזה ברוסית ובגרוזינית. למה? כי הספר הזה יצא כבר מעל 300,000 עותקים. תיכנסו לאינטרנט, תראה, הוצאנו מסעיות של ספרים, חילקנו בחינם, אנשים תרמו את זה, חילקנו את זה. למה? כי זה ספר שבא להסביר איך לשמור, לא להפחיד להפחיד. איך שומרים, איך מתקנים, למה יש את היצר הרע, זה מדבר בשפה בגובה העיניים. ולכן הוא יצא הכי חזק. צריך להוציא את הספר הזה גם ברוסית, גם בגרוזינית. אנשים במקסיקו, נראה לכם באימיילים, כתבו לי בספרדית, הספר הזה הציל אותנו. לא התבוללנו עם גויה מהספר הזה. כמה סיפורים אני, בלי סוף שומע סיפורים. גם לעשות דבר כזה לקהילה של הגרוזינים. בשמואל, או ברוסיה, במוסקבה, לעשות איזה ערב אחד. נחבר עכשיו את הדבר הזה, אני חושב על זה עכשיו, הנה מהשמיים באו פה. נחשוב על איזה משהו, אני חושב על זה עכשיו. בוא נעשה, נחבר שם, יש שם כבר איזה אחד, איש נדלן גדול שם במוסקבה. לא, זה באוסטריה, מכילה. אוסטריה, זה מישהו אחר, זה דוד חיים, זה מאוסטריה. אבל אוסטריה ורוסיה זה קרוב. באוסטריה. אפשר לעשות איזה חיבור, משהו. להוציא ספר ברוסית, בגרוזינית, לקהילה שלנו, לעם ישראל, לאחים שלנו, לתרגם את זה, מישהו שיתרגם ולחלק את זה. בספרדית עשינו 4,000 עותקים, לכל לטין אמריקה חילקנו, השתבח שמו. אנשים באו אליי אחרי תפילה ביום שישי בפנמה סיטי, שמים לי יד על הגב, הרב, הצלת לי את החיים, מה הצלת לי את ה... אומר, הספר הזה, אני קורא אותו, התחלתי לשמור על הברית, לא הולך עם גויות, השתבח שמו. מי שהלך עם גויה, והוציא ספר כזה, והציל עכשיו איזה יהודי מרוסיה, או באוסטריה, לא משנה איפה, והציל אותו, אחרי 120 שנה הוא יעלה לשמיים, יגידו לו, אתה היית עם גויה. הוא יחזיק את הספר הזה ויגיד, אני הצלתי יהודי גם מגויה. זה אומר הזוהר, מחפר לו מידה כנגד מידה. תשובת המשקל. חכם לב, ייקח מצוות. זה משה רבנו, כולם מחפשים כסף וזהב. מה משה רבנו מחפש? עצמות? יוסף. איפה יוסף? איפה הברית? איפה היסוד? תחפש את יוסף! זה רבותיי, מה שבן אדם צריך לחפש לפני שהוא יוצא ממצרים. מה זה מצרים? זה העולם הזה. זה הגוף שלנו, לפני שהוא מגיע לקבר. מן המצר קראתיה, ענני במרחביה, שנזכה לחזור בתשובה שלמה כולנו. אמן. עכשיו אנחנו נעשה מי שברך, שבעזרת השם, הקבלה הזאת, כל מי שיקבל לעצמו 40 יום, לשמור על הברית, אנחנו נעשה לו מי שברך. שמואל, בוא תעזור לי רגע פה אתה, תהיה לידי, תפתח את הספרים. כל מי שיקבל שמירת הברית 40 יום בעזרת השם, נעשה לו מי שברך שהקדוש ברוך הוא יחתום אותו בספרים של צדיקים וחסידים, וזה יעמוד לו בעזרת השם ליום הכיפורים הזה, שבשמיים הוא נכנס, שמיים הוא נכנס ביום הכיפורים,
חיים טובים ושלום. דבר נוסף, לוי, בשידור חי, צופים בנו, מי שמקבל בשידור חי גם שמירת הברית, כל מי שמקבל שמירת הברית בשידור חי, נעשה לו מי שברך גם, בעזרת השם, היה לי שיעור אחד, קיבלו 66 אנשים בשידור חי, שמירת הברית. זה הרבה מאוד. אז כל מי שיקבל גם בשידור חי עכשיו, יגיד את השם שלו, נעשה לו מי שברך, ובעזרת השם זה, אז גולה לפרנסה גם מי שרוצה בעזרת השם.